טוב, אז ערב טוב לכולם, לי קוראים יוסי, אני ככה חלק מכם אני מכיר רק דרך אפילו האשף, אבל כבר אני מתחיל להכיר לאט לאט את כולם, אז ערב טוב. תראו, מה שאני הולך לעשות היום זה לדבר על היום, וכנראה יצטרך עוד מפגש אחד לפחות, לדבר על מגברי הספק. אני מניח, אני יודע שיש כאן בקהל חבר'ה שאולי אפילו יש להם ניסיון יותר מעשי ממני, בבניית מגברים, תיקון מגברים, אבל אני רוצה לקחת את זה לאיזושהי זווית קצת יותר, נגיד, מעמיקה. שוב, אני לא אגזים, אל תיבהלו, אתם תראו כאן נוסחאות, אבל אני אעבור עליהן בכלילות. חלק מהם אני אפילו לא אתמקד, הכנסתי אותם לשקפים רק בשביל שהם יהיו שם. זאת אומרת, מי שרוצה להתעניין יוכל להשתמש. אני אשלח את השקפים, יש פה המון שקפים, אבל המצגת בעצם לא גמורה, אני צריך עוד... אני אשלח למשה, ואז משה אתה תפיץ, ומי שירצה יסתכל. שוב, אני לא בא כאן להיכנס למתמטיקה, אני רוצה קצת להכניס שיקולים, אולי קצת שונים ממה שאתם חושבים שאני הולך לדבר על בהרצאה הזאת. ואני מאמין שיהיה לכם מעניין. עכשיו, נעשה את זה גם כדו-שיח. אם מישהו יש לו משהו להעיר, ואני יודע שצחי למשל יש לו ניסיון בפירוק מגברים, תיקון מגברים, אז תראו. אנחנו רוצים ניסיון של מישהו שבונה, לא שמחזר. זהו. יש לו ניסיון בלהעיר. עכשיו, אני בין השאר אדבר גם על מגברים שהם רבי הספק. אני עצמי לא בניתי מגבר בעוצמות גבוהות. המקמ"ש הזה שאתם רואים עובד בהספק של בערך 30 ואט. ועוד מגבר שבניתי הוא טרנזיסטורי, אגב אני קצת אפרט יותר, הוא נותן 100 ואט. אני אסביר קצת את השיקולים, אני אתן גם דוגמאות ממערכות קיימות שאתם עובדים איתן, ושוב, נעשה את זה בצורת דו-שיח. רק הערה, האנטנה שאתם רואים כאן, אתם כולם רואים, זה בסדר? האנטנה שרואים כאן זה האנטנה שיש לנו באריאל. אגב, היום היה לנו שלג, אתם אפילו רואים אותו יורד, אלה סטודנטים בקורס, האנטנה נמצאת פה. לא יודע אם אתם מצליחים לראות אותה, על הבניין הזה, נמצאת כאן. וזה תמונה מהיום, איך נראה המקום הזה יש לי תמונה מאתמול בערב. מה? יש לי תמונה מאתמול בערב. כן, אז אחד החבר'ה שלנו גר באריאל, ואיך שהתחיל לרדת שלג הוא בנה את הבובה, התחיל לשלוח לכולם. זהו, אני לא ידעתי, כשבאתי בבוקר, לא ידעתי שיורד שם שלג, ובאמת היה שלג, אבל כמו באגדות. טוב, אז משה הפיץ כאן את רשימת הנושאים. חלק מהנושאים נראים לכם אולי מוכרים. אני אומר שוב, אני מתנצל. שם זה. שאלה איפה מחכים? מצוין, מצוין. לא, אבל יש שם דימר. יש חבות הכל ושם יש דימר, אז הוא יותר לבד כל האזור. וואו, זה שכלול. זה אני מכבד הכל? הרצליה. לא, אבל זה כבר אתם לא נרדמים לי, אבל. ככה בסדר. בסדר? זיו, תכניס את זה, הם לא צריכים אותו. בסדר ככה. עכשיו מצוין. עכשיו, אני רוצה לומר משהו אחד, אני השקעתי המון זמן לזה, ככה בין, בטח יודעים, רעיון לטלוויזיה, לביקור של ביבי, לזה, אז אני מקווה שתהנו מההרצאה הזאת. שוב, אם יש שאלות, מה שאתם רוצים לשאול, אתם רוצים שאני אתגבר אחרי בהרצאה הבאה משהו נוסף, אז תגידו לי. הלייאאוט פחות או יותר של ההרצאות האלה כתוב כאן. כשאני מדבר על מגבר הספק, אל תחשבו ישר על מגבר הספק בהספק גבוה. זאת אומרת, אני לא הולך רק למגברים בהספק גבוה, אני מדבר גם במגברים בהספקים יותר נמוכים. אני אתייחס גם לדברים מהעבר, השופרות קצת, שאני מאוד אוהב אותם, אגב. וכבר לא מלמדים אותם באוניברסיטה כבר המון זמן. ואני אדבר גם על טרנזיסטורים. היום כמובן אנחנו הולכים לכיוון מה שנקרא פט, אני אדבר על זה. טרנזיסטורים, היום המקמ"שים המודרניים הם הולכים ויהיו בתצורת פט. אני אדבר על זה בהמשך. אני אדבר קצת על הקשר בין סוג המגבר ההספק לבין שיטת האפנון, אם זה אנלוגי או ספרתי, זה אני אדבר אפילו היום, כי יש הבדל, זאת אומרת, במוד הפעלה. אני אדבר על סוגים של מגברי הספק, אני אתן לכם גם כמה דברים שהם
לא שימושיים כרגע לנו, אבל הלוואי ויכולנו לממש אותם, ואני אדבר על זה. קודם כל, מה זה מגבר הספק? זאת אומרת, מה שונה מגבר הספק ממגבר רגיל? אתם יודעים, המקמה שלנו יש לו שרשרת שידור, זה מתחיל מעוצמה מסוימת ומגבירים. מה השונה הדרגה הסופית מהדרגות הקודמות? אני שואל אותך. זה הספק וזה מתח. הגברת מתח ובסוף הספק. אז טוב, אז קודם כל, לתשובה הזאת חיכיתי, בעצם המגבר האחרון הוא גם מגבר מתח, זה נכון. המגבר האחרון הוא גם מגבר מתח, אבל הוא מגבר מתח כזה, הוא מגבר מתח כזה שבעצם מאפשר הזרמת זרם גבוה דרך העומס. כלומר, הוא מצפה לקבל עומס בדרך כלל, אגב, לא גבוה, אלא עומס נמוך, עומס של אנטנה, 50 אום, אם זה מגבר שמע, אז עומס של רמקול. זאת אומרת, הוא מצפה לקבל איזשהו עומס נתון, אבל הוא אמור להזרים דרך העומס הזה זרם גבוה. כלומר, הוא צריך לפתח עליו מתח שיאפשר את הזרמת הזרם. והתהליך הזה הוא מאוד מסכן, כי זורם דרך הרכיב, זרמים ומתחים, קודם כל נופל עליו מתח גבוה, וזורם דרכו זרם, הוא צריך לאפשר להזרים זרם גבוה. אז בעצם מגבר הספק הוא בעצם כמו מגבר מתח, אבל הוא מעלה את המתח לרמה כזאת שגורמת לזרם גבוה לזרום דרך העומס. ואני מזכיר לכם את הקשר בין הספק, מתח וזרם. הקשר הזה, תתעלמו רגע מהקשר הזה, הקשר הזה הוא כללי. הקשר הזה הוא כללי, המכפלה של מתח וזרם זה הספק. ואתם שמים לב שאני כתבתי פה RMS, RMS זה מה שנקרא root mean square, זה נקרא ערך היעיל של המתח, הערך היעיל של הזרם. זאת הנוסחה שמתארת הספק, גם זה עם אות DC, גם אם זה אות סינוסואידלי, או כל אות כלשהו. זאת אומרת, הוא יכול להיות כל צורה של אות, ברגע שאני יודע את מתח ה-RMS, את ערך היעיל של המתח ואת הערך היעיל של הזרם, אני מכפיל ביניהם. אגב, לא כל כך פשוט, לפעמים יש זווית בין המתח לזרם, אז צריך להכפיל את זה עוד בנתון שנקרא קוסינוס פי. לא כתבתי את זה כאן, כי בדרך כלל במשדרי רדיו אנחנו מתואמים ואני אדבר על זה. אבל בעצם, ערך RMS כפול הזרם RMS שזורם דרך העומס, נותן לנו את ההספק, ההספק הוא בוואטים. רק קצת לפני שצוללים לתוך RF, המתח ברשת הוא 220 וולט. אתם צריכים להבין מה... 230 וולט? 230. אתם צריכים להבין מה זה 230 וולט. 230 וולט זה לא ה... יש טוש? שאני הבאתי טוש. יש טוש. יש לך? רואה, באת בזמן. רגע, זה מה עכשיו? זה גם כותב לבד. תודה. אני אסביר, אני שכחתי להביא. אני אסביר, כשאנחנו מסתכלים על למשל על מתח הרשת, אנחנו נראה משהו כזה, שזה עוד סינוסואידלי. כשאומרים 220 וולט, אתם לא רואים את זה פה, אתם רואים את ה... אם אתם רוצים לחשב את הערך שנקרא לו פיק, הפיק של המתח זה 200, אמרת 230 וולט, 230 כפול שורש 2, אני אדבר על זה, זה הפיק של המתח, זה המתח ה-RMS, נכפיל אותו פי שורש 2, כלומר כשנסתכל על סקופ נראה פה מתח של 300, כמה? 330 300 נגיד 30, אולי יותר, זה פי 1.5, זה 380 אולי. 380, 1 כפול 1.4, 1.4. זה שורש 2, כן? 380 וולט. לא? עוד 80, לא? 336? 330. אוקיי, לא משנה. אני אפילו לא התרכזתי בזה. אז תשימו לב, זה ערך הפיק של המתח.
300? 325.26. פאנלים שלקחת ככה. אוקיי, 325 וולט. התעצלתי עד שהחלטתי שזה... זה הערך ה-RMS של המתח, יש דרך לחשב אותו, יש קשר בין ה-RMS לפיק. אז, אבל, אם זה היה מתח DC, אני מזכיר לכם, אם זה היה מתח DC, מתח DC נראה ככה, כן? אז הערך ה-DC, נגיד שזה, אני יודע, 13.8 וולט, זה VDC, וזה גם הערך ה-RMS. זאת אומרת, באמת, ב-DC, ערך ה-RMS של המתח שווה למתח עצמו, כן? למתח עצמו, זה בעצם, הערך ה-RMS בעצם נותן לנו את החישובי הספק. אתם, בסדר? לא כזה מסובך. אגב, הקשר בין מתח לזרם הוא בעצם כמו חוק אום, כן? VRMS, זה בעצם חוק אום, אבל ל-RMS, כן? חלקי ZL. ZL זאת הקוות העומס, היא כמובן באום, ואני מניח שהקוות העומס היא אומית טהורה, זה נגד. זאת אומרת, תדמיינו לכם האנטנה, לצורך העניין זה נגד. בסדר? זה נגד. כלומר, אנחנו מתייחסים לאנטנה, למרות שהיא לא נגד, כן? אבל היא נגד במובן הזה. למה היא נגד? למה האנטנה היא נגד? נגד טהור אפילו. 50 אום. למה? צריכה להיות. צריכה להיות. נניח שהיא מתואמת הכל, זאת אומרת, סידרנו אותה, היא צריכה להיות, או דיפול 73 אום. מה קרה שהיא הפכה להיות פתאום נגד? זה הכבל שמזין אותה, שלא יסדים. לא, אבל למה? די להעברת הספק מקסימלי. נכון. זה להעביר לתוכה הספק. נכון. כדי להקרין אותו. בדיוק. מה בעצם מרגיש המגבר הספק שהוא מעביר הספק לאנטנה? הרי האנטנה הזאת לוקחת את ההספק ממנו ומשדרת אותו הלאה. זאת אומרת, מה מרגיש המגבר? הוא מרגיש שמישהו לוקח ממנו אנרגיה. ברגע שלוקח ממנו אנרגיה, הוא בעצם עומס. מי שלוקח ממנו אנרגיה הוא מהווה עומס. זה כמו תנור שאתם מחברים לחשמל. התנור לוקח את האנרגיה מהחשמל, מתחמם ומפיץ חום. האנטנה לוקחת מאיתנו אנרגיה חשמלית ומפיצה את זה כקרינה אלקטרומגנטית. זה בעצם אותו תהליך בעת כמעט. כן? אז האנטנה היא עומס בגלל שהיא לוקחת מאיתנו הספק. נקודה ברורה? אוקיי. אז אם אני לוקח את הקשר הזה של הקשר בין הזרם למתח, אז בעצם אני יכול להביע את הכל באמצעות מתח ה-RMS והעקבה. אני יכול להביע את הכל דרך מתח ה-RMS והעקבה. אני לא צריך את הזרם, כי בהינתן העקבה של האנטנה, שוב העקבה היא גודל ממשי, התנגדותי, נותנים את המתח על העומס, דרך ה-RMS שלו, אז בעצם יש לנו את ההספק. בואו ניקח ונדון בכמה אותות. ופה אני באמת צריך את הריכוז המקסימלי שלכם. האות הכי פשוט, CW. CW זה סינוס, לא משנה, פה היה ב-50 הרץ, פה ב-14 מגה-הרץ, או ב-144 מגה-הרץ, או עוד סינוסואידלי, זה עוד CW. אגב, במורס אתם משדרים את זה למפסיקים, משדרים במפסיקים, זה האות שאתם משדרים. שימו לב, האות הזה יש לו משרת, אמפליטודה, שאני קורא לה V פיק, יש לו תדר, איזשהו תדר, ושימו לב, לאות הזה יש מעטפת קבועה. מעטפת קבועה שלא משתנה. יש לזה חשיבות לדיון בהמשך, מעטפת קבועה שלא משתנה. אמרתי לכם שערך ה-RMS הוא בעצם ערך הפיק של המתח, מחולק בשורש 2. באות סינוסואידלי, ערך ה-RMS, ערך הפיק של המתח מחולק בשורש 2. אם תביאו לי גל משולש, יש קבוע אחר, שמתאר בין הפיק, אם אתם תביאו לי גל משולש. גל משולש נראה כך. תביאו לי, אתם יודעים להגיד פה את V פיק, אני יכול לחשב לכם מה המספר שמתרגם את זה ל-RMS. למה מתרגמים ל-RMS? כי אנחנו רוצים את הנוסחה להספק. אם ניקח את ערך ה-RMS, נציב אותו בנוסחה שהייתה קודם, שזו הנוסחה הזאת, כלומר נעלה בריבוע, זה עוד נוסחה ידועה, זה ההספק של האות הזה, כאשר הוא נופל על עומס ZL.
שימו לב, זה V פיק בריבוע מחולק לפעמיים ZA. מאיפה בא 2? מהשורש 2 של ה-RMS. בסדר? אני הצבתי אותו פה בעצם. לא פה, בנוסחה הקודמת, כן? זה ברור? כן. זו נוסחה שאני פחות או יותר רוצה שתזכרו אותה, כי זו נוסחה... עכשיו, אותו דבר, אגב, זה נכון גם למתח רשת. אם נתנו לכם התנור החשמלי, אתם יודעים מה ההספק שלו, נגיד 1 קילוואט, אז אתם יודעים מיד לחשב את ההתנגדות של הסליל. בדיוק. עושים את זה את החשבון מאוד מאוד מהר. ורק שימו לב, אם אתם עובדים עם הנוסחה הזאת, תיקחו את VP, אם אתם עובדים עם הנוסחה הזאת, תיקחו את ה-220 וולט. תזכרו שה-220 וולט הוא ערך RMS של המתח. בסדר? למי שיש DVM והוא בא ומודד את המתח בזה, הוא רואה 220 וולט, אבל הוא רואה את הערך RMS. הוא לא רואה את הפיק של המתח, כי ככה מחויל המכשיר. אוקיי. האות הזה הוא מאוד פשוט. הוא מאוד פשוט. יש לו מעטפת גבוהה, לכן ההספק שלו, בעצם הוא הספק שהוא לא תלוי באיפה אני מודד. זאת אומרת, הוא קבוע. אם אני אגיד ככה, ההספק השיאי שווה להספק הממוצע. הוא כל הזמן אותו הספק, הוא לא משתנה. בסדר, הרגעי, אפשר לומר, הרגעי, רק צריכים להיזהר עם ההספק רגעי, זה קצת מסוכן, אז אני לא רוצה להשתמש במילה הספק רגעי. ההספק, המעטפת לא משתנה, לכן ההספק הוא איזשהו גודל קבוע. שימו לב אבל לאות אחר. האות הזה הוא אות AM. לקחתי אות AM. אגב, יכולתי גם לסרטט אות SSB, כן? גם הוא משתנה, המעטפת שלו כבר לא קבועה. אגב, זה AM עם איזה אחוז אפנון ככה שאתם מסתכלים? 50%, נכון? הוא עולה, לא? יותר? למה? זה הממוצע, הוא עולה 50% למעלה ו-50% למעלה, לא? נדמה לי, תבדקו אותי אחר כך. זה אות AM. מה שחשוב לי כרגע זה לא עובדה שאחוז אפנון או משהו כזה, מה שחשוב שכאן המעטפת היא לא קבועה. היא לא קבועה. ופה כבר זה בעיה. זה גם בעיה וגם צרה צרורה. כי כשהמעטפת לא קבועה, עכשיו שאלה איך אנחנו מגדירים הספק. עכשיו, כשאני אומר שמגדירים הספק, אתם הולכים לחנות, אומרים למוכר, אני רוצה מגביר הספק של 1 קילוואט. הוא הרי לא יודע איזה אות אתם הולכים להזריק לשם. האם זה אות CW או אות שמשתנה בעוצמה שלו. הוא לא יודע. אז הוא אומר לכם, אני מוכר... עכשיו, הוא צריך לשאול אתכם אבל, האם אתם צריכים מגבר ליניארי או לא ליניארי. אנחנו נדבר על זה עוד מעט. למה? כי אם אתם מתכוונים להשתמש עם אות, להגביר במגביר הזה אות שהמעטפת שלו משתנה, כלומר אתם הולכים לעבוד עם אפנונים כמו AM, כמו SSB, כמו... כן, AM ו-SSB, אין לי עוד אפנון נוסף, אז האפנונים האלה, המעטפת שלהם משתנה. ואם המעטפת שלהם משתנה, המגביר חייב להיות ליניארי. הוא חייב להיות ליניארי. כי אחרת הוא לא... אתם תראו את זה עוד מעט, מה זה מגביר לא ליניארי. כלומר, כשאתם הולכים לחנות ואתם קונים מגבר ליניארי, אז הוא לא יודע איזה אפנון אתם משתמשים. מה שכן יודע, הוא יודע שהמגבר שלו יודע להוציא איזשהו ערך מקסימלי באמפליטודה. הוא יודע שהאמפליטודה המקסימלית שהמגבר הזה יכול להוציא, ואני אראה את זה, הוא 100 וולט. אתם יודעים מה? 300 וולט. ותחת הערך המקסימלי הזה יוגדר ההספק של המגבר, ואני אדבר על זה, זה נקרא Peak Envelope Power, עוד דקה אנחנו נראה את זה, אולי כבר בשקף אומנם. אבל כעיקרון תבינו שזה לא ברור, הרי האות הזה, ההספק שלו, נגיד במרכאות לא קבוע, יש אזורים שבהם ההספק הוא גבוה, יש אזורים שבהם ההספק הוא נמוך. והשאלה היא, איך נגדיר את המגבר? אז אני כבר אומר לכם, יש בעצם שתי רמות מתח. יש את הרמת המתח המקסימלי, נקרא לה Vmax, שהיא בפיקים, ואז ברור לכם שהמגבר מוציא יותר הספק ברמה הזאת. ויש את הרמה המינימלית, שברור לכם ששם הוא מוציא פחות הספק. כלומר, יש רגעים בזמן במרכאות שהוא מוציא הספק גבוה או נמוך. אני לא רוצה לקרוא לזה הספק רגעי, זה לא בדיוק הספק רגעי, זה הספק ממוצע אבל לזמן קצר, אבל לא ניכנס לזה. ויש גם הספק ממוצע, אתם יודעים מה? יש הספק שזה הרמה הזאת. הרמה הזאת, כאשר האות לא מופנן, כאשר זה נעלם,
זה האמפליטודה EAC. להספק הזה אנחנו קוראים הספק קרייר. כן, הספק הקרייר זה ההספק הזה. אבל, באופן רגעי, המתח יכול לעלות לערך Vmax. וכשהוא עולה לערך Vmax זה המקסימום שהמגבר יכול להוציא. כלומר, אסור לנו שהמגבר להביא אותו למתח יותר גבוה. לערך של ההספק, אני אנסח את זה אולי במילים פשוטות, לערך ההספק המקסימלי, באמפליטודה המקסימלית שהמגבר מוציא, קוראים peak envelope power. וזה נתון של מגברים ליניאריים, peak envelope power. peak envelope power זה הערך של ההספק המקסימלי שהמגבר יכול להוציא. יש מישהו בבית. מה קורה? מצטער, מה אתה לא הניע? ממש 3 שבועות. טוב, אוקיי, אז אני עוד פעם, אני אחזור לזה קצת יותר בפירוט, אנחנו תכף נעשה חשבון, אבל הערך peak envelope power, תזכרו, יש לו משמעות, הוא בעצם אומר מה ההספק המקסימלי שהמגבר יכול להוציא. מה ההספק המקסימלי שהמגבר יכול להוציא. זה הערך של peak envelope power, עוד מעט אני אדבר. אז הנה, יש לנו תרגיל. בואו נניח שאתם תכננתם מגבר, בניתם מגבר, אנחנו תכף נראה איך לעשות את זה, או קניתם מגבר. הדבר שקובע בעצם, בסופו של דבר, את ה-peak envelope power, זה המתח המקסימלי שהמגבר הזה יכול להוציא. אתם לא יודעים את זה, אתם תמיד מדברים על הספקים, אבל בסופו של דבר, מה שקובע את המתח המקסימלי שהמגבר יכול להוציא, מה שקובע את ההספק המקסימלי שהמגבר יכול להוציא, זה כמובן המתח המקסימלי שהוא יכול להוציא. וזה, המהנדס שתכנן את המגבר יודע. אתם אולי לא יודעים, אתם יודעים את התוצאה הסופית. למה? כי הוא עושה לכם את החישוב. המתח המקסימלי שאני יכול להוציא זה 100 וולט. ואז אתם אומרים, ואז הוא עושה את החשבון הבא, מה ה-peak envelope power שמגבר כזה יכול לעשות? להוציא על עומס של 50 אום, זה העומס הסטנדרטי. הולכים לנוסחה שהראיתי לכם קודם, Vmax בריבוע חלקי שני ZL. זו הנוסחה היחידה שאתם צריכים לזכור מההרצאה הזאת. ואז שעושים את החשבון מקבלים 100 ואט. בסדר? המשדרים שלכם בבית שעדיין לא חיברתם להם מגברים, המקמ"שים, נכון? הם 100 ואט? כן. אם אתם תבואו ותמדדו את המתח בעדק האנטנה, זה 100 ואט. פיק, כן? זאת אומרת, הסינוס מגיע לערך מקסימלי של 100 ואט. מה המשמעות של זה מבחינת אות ה-AM? מה המשמעות של זה מבחינת האות ה-AM? שהערך הזה צריך להיות 100 ואט. הערך המקסימלי של האפנון צריך להיות 100 ואט. אסור לו לעבור את ה-100 ואט, הוא גם לא יעבור אותו. בסדר? מה זה אומר? מה זה אומר? זה אומר שיש לכם שתי אפשרויות. או שאתם משדרים CW, שהערך הזה הוא 100 וולט, אוקיי? זה כשאתם משדרים מורס נגיד, 100 וולט פיק, ניצלתם את כל היכולת של המגבר, זה ב-CW. אם אתם משדרים AM, שימו לב, אתם צריכים, ה-AM זה כשאתם מדברים, כן? אבל כשאתם שותקים, אתם לא יכולים לעבור את הערך הזה, את הערך הממוצע הזה, כי זה כשאתם מדברים, זה כשאתם מאפננים. כשללא אפנון, הערך יהיה קצת יותר נמוך. זאת אומרת, אם אתם תבדקו משדרי AM, מה אתם תראו במשדרי AM? כשאתם לוחצים על המיקרופון, תעבירו את המקמ"ש ל-AM. תלחצו על מיקרופון ואל תדברו. אל תדברו. לא, אל תדברו. אני אומר, תלחצו על מיקרופון, אל תדברו. אתם תראו שהמגבר לא מוציא לכם את ה-100 ואט. הוא פתאום מוציא, אני אגיד לכם אפילו כמה, 30 ואט, 25 ואט. למה?
למה? תסתכלו על הסקאלה, נכון? אני צודק, אתם בדקתם את זה פעם? יש שתי שיטות של אפלול. תראה, אנחנו כבר זה לא... באמת מעניין. אם תלך אחורה לפני 40-50 שנה כשבנינו לבד והוספנו אפנן בדרגה הסופית, אז דווקא כשדיברת, קיבלת בסוף את ההספק של האפנן פלוס ההספק של הגן הזה. במשדרים האחרונים זה באמת כמו שאתה אומר, זאת אומרת, ההספק שאתה מתחיל לדבר, ההספק מתחיל לרדת. בדיוק. אז תשימו לב לעניין הזה. בדיוק, זה בדיוק מה שהתכוונתי. המנגנון, יש שם מנגנון שנקרא Automatic Level Control, הוא דואג כבר, הוא יודע שאתם הולכים לשדר AM, והוא דואג להביא את רמת ההספק ללא אפנון לרמה יותר נמוכה, כי ברגע שעולה האפנון הוא צריך לנצל ולהגיע להספק הגבוה. קשה לראות את זה אתם יכולים לראות את זה רק באפנון AM, ובאפנון SSB למשל, או כשאתם מדברים, אז כשאתם לא מדברים לא יוצא הספק ב-SSB, לכן אתם רואים ש-0, וכשאתם מדברים אתם רואים שזה עולה. עד מתי זה עולה? זה עולה עד לערך המקסימלי שהוא יכול להגיע. לפעמים, אם יש לכם VSWR לא טוב, אז יש שם מנגנון שנקרא Automatic Level Control, הוא רואה שה-VSWR לא טוב, הוא מגביל בעצמו ומוריד לכם את ההספק. למה הוא מגביל? כי הטרנזיסטור, מה לעשות? הוא יכול להגיע עד מתח מסוים. כשיש לכם VSWR, המתח הזה יכול לעלות יותר מדי. אני אראה את זה עוד מעט. וכשהוא מגיע יותר מדי, הוא יכול להישרף. אז לכן הוא מוריד באופן מלאכותי את המתח. אז כל ההרצאה הזאת, מה שאני צריך שתזכרו מכל הסיפור הזה, את המושג פיקן ולא פאור. לא תמיד האותות נראים ככה. יש לכם גם אותות שמשתנים בזמן, וצריך לתת את התחום הדינמי, לתת את התחום להספק. טוב, אני אתן לי פה עוד כל מיני חישובים, אני לא רוצה להלאות אתכם, אבל יש עוד אות. איך נקרא האות הזה? FM, תעזבו את הנוסחאות. תעזבו את הנוסחאות, תסתכלו רק על האות. אתם מסכימים איתי שזה אות FM? לא בגלל שכתוב, אלא בגלל שהתדר שלו משתנה. עוד דבר אחד מעניין ב-FM, המשרת היא קבועה. המשרת היא קבועה. כמו ב-CW. יש לזה יתרון מאוד מאוד גדול, שהמשרת היא קבועה. אני אגיד את זה בהמשך. יש לזה יתרון מאוד מאוד גדול. אבל זה אומר שהמשדר שלכם מוציא כל הזמן אותו הספק. אין לו את ההשתנויות האלה כמו ב-AM, שלפעמים הוא מוציא הספק גבוה, לפעמים הוא מוציא הספק נמוך. פה כל הזמן מוציא יותר הספק, אגב הוא יותר מתאמץ, הוא מוציא יותר הספק. אז אם המשדר לא מתוכנן ככה, אז לפעמים מנחיתים אפילו את ההספק שלו, שהוא לא יוציא את כל ההספק. זה נכון? הוא מוריד את ההספק ב-FM. כי אני לא יודע, ב-HF אין לי FM, אז אני לא יודע. כן? אז זה דבר שתשימו לב. גם CW וגם FM הם אפנונים שהמעטפת שלהם קבועה. אגב, אפנונים הספרתיים שהמעטפת שלהם קבועה זה FSK ו-PSK. גם ל-FSK וגם ל-PSK יש מעטפת קבועה. יש יתרון גדול מאוד במעטפת קבועה, שאגב אנחנו לא מנצלים אותו במקמ"שים שצריכים לעשות גם SSB, אבל אנחנו מנצלים אותו במקמ"שים שעושים FM. כלומר, שרק עושים FM. ואני אסביר על זה. תסבירו, מעטפת קבועה זה יתרון מאוד מאוד גדול מהרבה בחינות, ואנחנו נדבר על זה. אז בואו נשחק קצת עם המספרים. עכשיו זה באמת צריך לעניין אותך. שוב, נניח אני חוזר בעצם על התרגיל. נניח שקניתם מגבר הספק או קניתם מקמ"ש, אומרים לכם ה-PEP שלו זה 100 ואט. אתם בלי להתאמץ יכולים מיד, וכמובן הקרבת, הוא צריך להיות מתואם לעומס של 50 אור. בלי להתאמץ, אתם זוכרים את הנוסחה שכבר לא רשומה פה, אז אני רשום אותה. עוד פעם, PEP שווה Vmax בריבוע חלקי 2 ZL, ואתם מיד יכולים לחשב את המתח שמוציא המשדר הזה במקסימום הספק. בסדר? אתם מסכימים? זה פשוט אני סידרתי את הנוסחאות. תבדקו אותי אם זה נכון, זה 2 כפול 50 כפול 100, זה 100 כפול 100, 10,000, שורש זה 100 וולט. כלומר, המקמ"ש הזה שאתם יש לכם, לא יודע, איזשהו סוג שמוציא 100 ואט, הוא מפתח על האנטנה 100 וולט. הוא מפתח על האנטנה 100 וולט. תשימו לב לנקודה הזאת, הוא מפתח על האנטנה 100 וולט. אגב, אתם מיד יכולים לעשות חשבון שאתם מוסיפים פה עוד 0. מה קורה? זה יעלה בערך ל-300 וולט. אוקיי? זה חדש לכם? לא. אתם יודעים שהאנטנה מתפתח עליה 100 וולט ב-100 וולט. בסדר.
עכשיו, אתם הולכים למקמש ואתם שואלים, איפה מגיע בכלל ה-100 וולט הזה? אני מחבר אותו לחשמל דרך ספק של 13.8. איך אני מגיע ל-100 וולט? זה בדיוק העניין. הרי אין 100 וולט בה, אתם לא מספקים לו 100 וולט, אז איך הוא הגיע ל-100 וולט? מה זה אומר? זה אומר שבדרגת המוצא שלו יש איזשהו שנאי במרכאות, או רשת תאום, שלוקחת את ה-13.8 וולט הזה, ומעלה אותה ל-100 וולט. עכשיו, אני אראה לכם עוד מעט, אנחנו לצורך העניין נפתח כל מיני מגברים, ואני אראה לכם שיש שם רשת תאום כזאת, שהיא לוקחת מתח, במקרה הזה 13.8 וולט, שזה המשרת המקסימלית של המתח שאתם יכולים לייצר שם, ויש שם איזשהו שנאי שמעלה את המתח ל-100 וולט. זה ברור? תפתחו... מה? אבל זה לא שנאי. זה שנאי. שנאי. בסוליד סטייט זה שנאי. בשופרות זה משהו אחר, אני אדבר. זה שנאי, ממש שנאי. לא שנאי טרנספורמטור של... לא טרנספורמטור של זה, שנאי לערף. מה? משהו שמשנה. שמשנה. עוד פעם, תשימו לב, יש שם... משנאי. שנאי. ומה יחס הליפופים בשנאי? זה שנאי, אבל שנאי של ערף. אז איך אני עושה את החשבון? אני מחשב את היחס בין ה-13.8 וולט שנמצא בראשוני, ובמשני אני צריך לקבל 100 וולט. אז אני עושה 13.8 לחלק ל-100, זה 1 ל-7. זאת אומרת, אם פה יש ליפוף אחד, פה יהיו 7 ליפופים. בסדר? הכל וירטואלי. למה וירטואלי? ממש ככה, תכף. איזה ליפופים? יש ליפופים, תתפלא. אני אראה. בסדר? מה? תגיד לי, ה-13.8 לא צריך להיות מחצית ממנו? לא. כי ה-100 וולט, אתה מוציא בסוף סינוס. אתה מוציא 100 וולט, זה 100 וולט. שהפיק שלו זה 100 וולט. זה לא פיק טו פיק. לא פיק טו פיק, זה 100 וולט זה פיק. כל הנוסחאות הן, אני עובד כאן עם פיק. יפה. עכשיו, את הפיק הזה, ה-13.8, בו מתפתח אות הכניסה במתח הנמוך, הוא פיק טו פיק. אתה לא יכול לעבור את ה-13.8 בכניסה. אתה יכול, אני אראה לך את זה. בשנאי אתה יכול. לא בשנאי. אני אראה לך, אני אדבר על זה. אני אדבר, זו שאלה מעולה, מעולה. 13.8 זה DC, לא? DC הזה, ואתם תראו עוד מעט אני מחבר אותו לטרנס... זה שנאי? לא. לא, אבל זה עוד פעם. אני אסביר, לא הבנתי. העובדה, אתם שאלתם שתי שאלות מצוינות, אז זה פשוט מאפשר לי לחדד את העניין. יש לכם בספק, אתם מספק לו 13.8 וולט DC. לא. לא משנה מה. חבר'ה, בואו. שנייה, אתם שואלים אותי שתי שאלות קצת מנחות. אתם מספקים למקמש 13.8 וולט DC. אנחנו לא משדרים DC. המקמש הפך את זה לערף. הוא במקסימום יכול לייצר, ושימו לב, בגלל שסיפקתם לו 8 וולט DC, הוא יכול לייצר עוד סינוסואידלי שהמשרד שלו היא 13.8 וולט ומינוס 13.8 וולט. איפה המינוס? איך הוא עושה את זה? אני אסביר. שאלה מצוינת, אני מקווה שאני אצליח להסביר. כבר 3 טובות. מה? לא, אבל זו כבר שאלה שאני צריך עוד זמן. אני אומר לכם, אני טוען שזה מה שהוא עושה. 13.8 וולט. הוא מצליח ליצור מצב של 13.8 וולט ומינוס 13. הוא לא יכול לעשות יותר מזה. בסדר? הוא לא יכול לעשות יותר מזה. אבל אתה צריך 100 וולט על ה... עכשיו, זה עוד ערף, זה בתדר של 7 מגה-הרץ, 14 מגה-הרץ, 144 מגה-הרץ, זה לא משנה. הוא מייצר עוד סינוסואידלי של 13.8 וולט. אבל אם אתם תיקחו את ה-13.8 וולט האלה ותחברו אותו ישר לאנטנה, לא תקבלו בכלל הספק, כי מה הנוסחה? היא זאת. ואתם רוצים 100 וואט. אז אתם צריכים לעשות תהליך של להגדיל את ה-13.8 וולט ל-100 וולט. נכון? כי רק 100 וולט יכול ליצור 100 וואט באנטנה. יש מישהו שלא מבין את זה? מה? AC, הכל AC. הכל AC. אפילו לא. הכל AC, גם נגמר ה-DC. ה-DC זה רק אמרתי לך שזה מה שאתה מספק, אבל הכל AC. בסדר?
ואז אתה צריך, אין לך ברירה, אתה צריך לעשות שניים. והשניים מעלה לך מ-13.8 וולט, מתח סינוסואידלי של 13.8 וולט פיק ל-100 וולט. יש מישהו שלא הבין את זה? תלכו לביתה, תפתחו את המקמ"ש. בואו נעשה, אל תפתחו מקמ"שים סופרתיים, תפתחו מקמ"ש סוליד סטייט. לא יודע, TS 590. תפתחו אותו, תסתכלו על הדרגה הסופית, אני אראה לכם את זה גם בתמונות, תסתכלו על הדרגה הסופית, יש שם מין פריט כזה מלבני, שחור, ויש בו ליפופים. תסתכלו, תמדדו את יחס הליפופים, תספרו אותם, אתם תראו שיש שם 7 ליפופים. בסדר? פעם הבאה אתם יודעים. יחס של 1, עושים 1 ועושים 7, אני אדבר על זה. בסדר, אבל לא היום. אז זה לגבי הנושא של מה עושים. אגב, בשופרות עושים משהו אחר, אנחנו נדבר על זה, לא בטוח שהיום, אבל נדבר. בסדר? אז זה איך אנחנו מקבלים את ההספקים האלה. אגב, אם אתם רוצים לעשות AC, הכל AC. ה-13.8 וולט זה רק תיקח אותו, זה DC שהפכנו אותו ל-AC. בסדר? ל-AC שהפיק שלו 13. מאיפה בא המינוס אני אדבר. שזה יהיה לי קשה להסביר את זה. טוב. רגע. עכשיו בואו נחזור ל-DC. בואו נחזור ל-DC. אם אתם בונים, אם המשדר שלכם צריך להתמודד בעברה של SSB או AM, הוא צריך להיות ליניארי. מה זה ליניארי? זה אומר שהוא יכול להגביר אותות נמוכים ויכול להגביר אותות גבוהים, ועוד מעט אני אראה לכם גם מה זה לא ליניארי. אם הוא היה FM הוא יכול להיות לא ליניארי. החיסרון הגדול של מגבירים ליניאריים זה הנצילות שלהם. מה זה נקרא נצילות? כמה אנרגיה אתה משקיע לו? אתה מכניס לו הספק, נגיד, עוד לא יודע, תכף נדבר, ואתה מוציא ממנו פחות ממה שהכנסת. איפה הלך השאר? נכון. אני זרקתי פה נצילות, אני אפילו לא בטוח שזה נכון, 50%, זה יכול להיות? אתה לא מוציא פחות ממה שהכנסת. לא, אות הערף הוא פחות ממה שהכנסת. בסדר? הוא מוציא בצורת אנרגיה. אתה משקיע X בשביל לקבל 10X, אבל לקבל 6X. לא. לא נכון. רגע, שנייה, אני לא הסברתי טוב, סליחה. ההספק שקודם דיברנו עליו הוא הספק של 100 ואט, נכון? אין יש מאין. 100 ואט, נכון? רגע, לא, אני לא הסברתי, אני אשם בזה. 100 ואט זה מה שאני מוציא לאנטנה, בסדר? ה-100 ואט האלה מאיפה מגיעים? מהספק שלך. אבל שם יש 20 אמפר DC בכניסה. מהספק שלך, הוא צריך לספק את ההספק הזה. עכשיו בואו נראה כמה הוא צריך לספק. אז אני כבר אומר לכם, זה שאתה מוציא לאנטנה 100 ואט, המערכת שלך צריכה 200 ואט. למה? כי 50% הולכים לחום. בגלל זה יש לכם את הקירורים וכולי. זאת אומרת, וזה במצב הטוב, אוקיי? במצב הטוב, 50% הולך לחום. אנחנו נסביר למה. בסדר? אבל פה זה קצת איזשהו דיון פשטני. זאת אומרת, אני צריך לצרוך מהספק, הספק הוא AC או DC? DC, נכון? ספק DC, אני צריך לצרוך הספק של 200 ואט, אולי קצת יותר אפילו. בסדר? בשביל להוציא 100 בערף לאנטנה. אתה צריך להיות 200, בסדר? ואתה מבזבז את 100 הנוספים למה? לחום, הוא מתחמם, אין מה לעשות, הם רותחים הטרנזיסטורים. וזאת אומרת, ואני קראתי להספק החום, קראתי לו P-dissipation, זה ההספק שאתה צורך מהספק שהוא פי 2 יותר מה-100 ואט, ואני מוריד ממנו את ההספק שאתה משדר, כלומר 100 ואט הזה הולך לחום. אתה צריך לפזר את ה-100 ואט האלה כחום. זה בגלל שהמגבר חייב להיות ליניארי. אם הוא יהיה לא ליניארי, אולי הוא יותר נציל. אולי הוא קצת יותר נציל. הוא ליניארי ולכן 100 ואט. אגב, 50% זה מספר אופטימי, לפעמים זה 40%. הנקודה ברורה? אתם תגידו לי מתי אתם רוצים הפסקה. עוד 10 דקות שנעשה את זה משני צידי 8, כי ב-9... עם העוגה וזה? נכון. יוסי, כדאי להזכיר פה שעדיף לשדר במורס. עדיף, נכון, עדיף לשדר במורס. לא, אני אסביר לך תכף למה. תגיד את זה כל 5 דקות. לא, אבל אני אגיד לך, אם היו מתכננים נכון את המשדרים, אז
יכול להיות שבמורס היית מבזבז פחות, אבל אני חושב שלא עושים את מה שאני הולך להגיד בהמשך. זאת אומרת, שימו לב, צריך לצרוך מהספק 200 ואט, נכון? מהספק 200 ואט בשביל לשדר 100 ואט. איזה זרם אני צריך לצרוך מהספק? בואו נראה, בשקף הבא. לא, ספק לו 13.8 וולט. אז איזה זרם אני צריך? 15 אמפר, נכון? זה סביר? כן, כן. זאת אומרת, כשאתם לוקחים את המקמה שלכם, ואתם רואים שהוא מוציא 100 ואט, כתוב שם בשידור, שימו לב, הוא צורך 15 אמפר. כנראה שהוא צורך אז כנראה יותר. הנצילות היא כנראה פחות מ-50, ולכן אנחנו צריכים לפי הפיוס שאומרים 20-22. לנו לחבר שם בדרך. זה רק יחידת ההספק, אבל יש לו עוד יחידות. יש לו עוד יחידות, כן, תראה, יחידת המעבד מבזבזת חום לא פחות, היא מבזבזת גם איזה כמה ואטים טובים, והיחידות, היחידה הכי בעייתית היא יחידת ההספק, כן? יחידת ההספק היא הכי בעייתית, היא צורכת הכי הרבה, אבל יש לך שם גם מערכות אחרות שגם מתחממות. זאת אומרת, אתם פותחים, כי אם היה נצילות 100%, יש מצב כזה, תתפלאו. תתפלא יש, תיאורטית יש, לא מעשית, תיאורטית יש. באפס המוחלט. לא. יש תיאורטית, אני אראה לכם שיטה, אבל צריך לעשות משהו. אם תיאורטית היה 100%, אז היית צורך פי 2 פחות זרם. אבל יותר אין 100%, ולמה אין 100%? כי אתה ליניארי, יש לך 50% ו-50% במקרה הטוב, אתה צורך יותר זרם. האם זה ברור? על 50% אני רואה את זה גם מכיוון אחר לגמרי. אתה הרי עושה תיאום עקבות, אתה חייב שהקטע היציאה של המגבר שלך, ולא חשוב באיזה קלאס הוא עובד, יהיה שווה, זאת אומרת, יהיה מתואם ל-50 אום, זאת אומרת, אם תיקח מקור מתח נניח, אז חייבת התנועית להיות שווה להתנועית החיצונית, אז ההספק חייב להתחלק בין שתי התנגדויות שוות. זה נכון. אבל יש עוד נקודה ואני אגיע אליה, בסדר? עוד מעט. זה תלוי באיזה מוד המגביר הזה עובד. המילה התנגדות פנימית היא... איך אני אגיד? המילה התנגדות פנימית היא נכונה, אבל לא באמת קיים שם נגד. לא, זה התנגדות המוצא של המגבר, זה לא... לא, זהו, גם לא בדיוק קיים שם... אתה תבוא עם... כל מה שתמדוד היא לא קיימת בדיוק. למה היא קיימת אני אראה עוד מה? היא אקוויוולנט, כשאתה אומר התנגדות מוצא, היא אקוויוולנט לעובדה שהמגבר מתחמם. אני אומר עוד פעם, היא אקוויוולנט, היא מחושבת מתוך העובדה שהמגבר מתחמם. זה נראה קצת עקום. זה קשור, אבל זה לא באמת שאתה לוקח לטרנזיסטור ואתה אומר לו, תשמע, התנגדות היציאה שלך היא כך וכך אומים. זה לא בדיוק, בגלל שאתה עובד במוד מסוים, ההתנגדות שלו היא כזאת. אני אגיע לזה, בסדר? נגיע, כן. יש שנאי במוצא, בעצם יש איזשהו חוצץ של שנאי. כן, שנאי, אוקיי. השנאי עצמו הוא בעצם, הוא מייצר איזושהי התנגדות. עכשיו, היא צריכה להיות גם ביציאה שלה מתואמת. נכון. אני אסביר רגע, השנאי עצמו, השנאי, רק תדעו לכם, זה הרכיב הכי נציל שיש בעולם. כן, נכון. הוא כמעט לא מבזבז שום אנרגיה על עצמו. זאת אומרת, סליחה שאני עוצר אותך, אין לו התנגדות כמעט. יש לו, אבל... התנגדות משוקפת, מה שנקרא... ההתנגדות המשוקפת. זה ה-50 אום שדיברת קודם, 1-7. אני לא הראיתי את זה ואני אגיע לזה. תסלחו לי שאני עשיתי את זה בינתיים בחשבון פשוט, אבל אם פה יושב 50 אום, המשמעות של ההשנאה הזאת, שפה תשב התנגדות יותר קטנה. אני אגיע לזה, בסדר? כרגע עשיתי... פי 49. פי 49. פי 7 בריבוע יותר נמוך. זאת אומרת, ה-50 אום הזה הופך ל1 אום פה. בסדר? אבל אני אדבר על זה בפעם הבאה. בסדר? ואני אסביר את זה יותר טוב. בסדר? אבל כעיקרון, השיקוף של המתח, האקוויוולנט שלו זה גם שיקוף של התנגדויות. המתח עולה ביחס ישר ביחס לליקופים, ההתנגדויות בריבוע. בסדר? אני אסביר את זה אחר כך יותר מפורט. בסדר? אז עוד פעם, יש לנו את הבעיה של הנצילות, ומזה נגזר הזרם. מזה נגזר הזרם שצורכים מהספק. שוב, 15 אמפר זה מספר שלקחתי אותו שכאילו כל ההספק הולך למגבר הספק, אבל תוסיפו עוד כמה אמפרים לדברים אחרים.
בפועל זה מבקשים לכם פיוז של כמה? 20 אמפר? משהו כזה. אוקיי, עכשיו אני נכנס לקטע קשה יותר. עכשיו, אתם תראו, אני שמתי פה רק, אני מקדים את המאוחר, שלא תצעקו עליי. שמתי פה גם נוסחאות שאני מלמד באוניברסיטה. תתעלמו מהם לגמרי. תסתכלו רק על הציורים, אני שמתי כי אנחנו הולכים להפיץ את המצגת, שיהיה לכם. מי שירצה פעם להראות, לחשב את הדברים. שיהיה ברור לכולם כמה הם לא מבינים, לא רק לנו. לא, אני אומר, אני שמתי, תתעלמו מהם, אל תירדמו, תסתכלו, אבל יש פה דבר נורא נורא יפה, תסתכלו רק על הציורים. בסדר? ואני רוצה לדבר. טוב, מגברי ספק במיוחד, מחלקים אותם למה שנקרא קלאסיס, סוגים. יש כל מיני סוגים של מגברי ספק, ונתנו לקלאסיס האלה אותיות. נתנו להם אותיות. אוקיי. המגבר הכי ליניארי שיש זה מגבר קלאס A. מגבר הכי ליניארי שיש, מגבר קלאס A. ולמה הוא ליניארי אני עוד מעט אגיד. אני אראה את זה בציור. המגברים האחרים הם בעצם פחות ליניאריים. הם פחות ליניאריים, ולמה עושים מגברים פחות ליניאריים? אני כבר אומר, כי אולי לא צריך. אולי לא צריך. אני אתן לכם דוגמה כן, אולי לא צריך. ולמה לא צריך? כי אולי האותות שאתם מעבירים הם לא ליניאריים. כמו, הם לא משנים את האמפליטודה שלהם, אז אם הם לא משנים את האמפליטודה שלהם, למה לעשות אותם ליניאריים? אוקיי? כמו FM, בדיוק. FM הוא אות שהאמפליטודה שלו קבועה, לא צריך מגבר ליניארי. לא צריך מגבר ליניארי. אפשר לעשות מגבר לא ליניארי, ואני כבר אומר לכם, ב-FM אנחנו משתמשים עם מגבר קלאסי, אני עוד מעט אסביר מה זה. מגבר קלאסי, ואז אנחנו מרוויחים. מה מרוויחים? פחות פיזור. מה? נכון. אתה מבזבז פחות חום ופחות צריכת זרם מהספק. כלומר, SSB אנחנו צריכים את הסוג הזה. האמת היא שגם אפשר להשתמש בזה, אני אדבר על זה. וגם בזה. אני אגיע לזה. אבל FM אפשר להידרדר עד כדי מגבר שהוא מאוד לא ליניארי, נקרא קלאס C. בעצם לחסוך בפיזור חום. אם אתה חוסך בפיזור חום, אתה חוסך באנרגיה. אבל אתה יכול לעשות את זה רק עם FM או עם CW. CW אתה יכול לעשות את זה, כן? כי אתה לא צריך, אין לך השתנות. אגב, יש מגברים היום בשנים האחרונות שנקראים קלאס D. עכשיו, אני אתן לכם דוגמה מעולם אחר לגמרי. אתם יודעים, יש מגברי שמע. מגברי שמע, שאתם רוצים לקחת איזשהו מגבר להופעה, זה קילוואטים בהופעה. קילוואטים שדוחפים רמקולים. בשנים האחרונות התפתחו מגברים לשמע, שמאוד מאוד נצילים, הם נצילות של 90%, 96% אפילו. אין כמעט חום. המגברים האלה נקראים מגברים קלאס D. והם עובדים בצורה הכי לא ליניארית שיש. אני אראה את זה. הלוואי ויכולנו לעשות מגברי RF כאלה. תארו לכם, אתם בונים ליניאר, כל הקילוואט כמעט הולך לשידור, אתם לא מבזבזים חום. מגברי שמע אפשר לעשות את זה, אני אדבר עליהם. מגברים שעובדים על מיתוג. הם עובדים בעצם בשתי רמות מתח. הם אף פעם לא עובדים ברמות רציפות, וזה איכשהו מתורגם אחרי זה לאות אנלוגיה, אני אדבר על זה. אגב, כשאתם מדברים על המכשירים האלה לא רוצים לשדר, הרי הם סוללות. תארו לכם שאתם תשדרו SSB עם המכשיר הזה, תצטרכו מגבר ליניארי, אני סתם זרקתי SSB, הוא בכלל הספרתי המשדר הזה, תכף נדבר, תצטרכו מגבר ליניארי, 50% ילך לחום. הסוללה הזאת תיגמר לכם מהר מאוד בגלל חום, 50% ילך לחום. אז מה עשו? הלכו לאפנון שהוא FM.
FM אני יכול לעבוד עם מגבר קלאס C, ואז פחות הולך לחום. ואם פחות הולך לחום, אז אני יכול להחזיק את הסוללה יותר זמן, לא מבזבז אותה. ואם תשימו לב, כל המקמ"שים הם לא סתם, כל המכשירי קשר, הטלפונים האלה, הם FM. רק אני מזהיר אתכם, זה לא FM, זה טלפון שהוא ספרתי. אבל השיטה שמשדרים פה היא 0K. 0K, שזאת השיטה של ה-RTTY, זה 0K, נכון? היא שיטה שמבוססת על משרת קבועה, היא כמו FM אבל ספרתי. אתם איתי? תכף נעשה הפסקה. אז אלה הצורות, אני הולך לעבור על זה ועכשיו אני מפחד להראות את השקפים האחרים. אז אני אעשה את זה בזהירות. אעשה את זה בזהירות, שוב, אני מפחד. זה אתם רגועים בינתיים. אוקיי. מה זה? טרנזיסטור, נכון? טרנזיסטור הוא מגבר. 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 נכון, הופך פאזה, אתה מכניס בכניסה עוד סינוסי כזה, אתה מוציא עוד סינוסי כזה. במגבר קלאס A, אתה מוציא עוד סינוסי שהוא יפה. שהוא יפה. לא קטוע. זה נקרא מגבר ליניארי. הוא מוציא עוד סינוסי יפה. הוא לא קוטע אותו בשום מקום. אוקיי? מה הבעיה? הבעיה היא שמפה לפה יש מתח. ומפה לפה זורם זרם. זה העומס שלנו. בסדר? זה העומס. על הטרנזיסטור, בכל נקודה בזמן, יש נופל מתח וזורם זרם. נכון? על הטרנזיסטור. תחשבו על הטרנזיסטור, עזבו את העומס. בכל נקודה בזמן נופל מתח וזורם זרם. מה זה אומר? יש את המכפלה ביניהם. מתח כפול זרם, נכון? למדנו איפה רשמנו את זה. תמיד כשיש לך מתח כפול זרם, יש לך הספק. זאת אומרת, נופל על הטרנזיסטור הספק. מה זה הספק הזה? חום. חום. מגברים ליניאריים, בכל רגע בזמן, אתם תמדדו את המתח מפה לפה, תמיד יש מתח ותמיד זורם דרכו זרם. הנקודה ברורה? בטוח? עכשיו תארו לכם שאתם בחלק מהזמן לא מזרימים בטרנזיסטור זרם. לא, בסדר, בסדר. יש לכם שאלות או תשאלו, אני... שואלים אחד את השני רק. לא, אני רוצה ש... בסדר. עוד פעם, יכול להיות שבחלק מהזמן הטרנזיסטור לא זורם דרכו זרם. פחות חום ויותר... בדיוק. אם ברגעים מסוימים תפסיקו להזרים את הזרם דרך הטרנזיסטור ונופל עליו מתח, זה שנופל עליו מתח לא מעניין. אם לא זרם דרכו זרם אין עליו הספק. הוא מפסיק את האות. לא, זה בדיוק העניין. הוא מפסיק את האות, אבל אולי אתה יכול לשקם את האות אחר כך. אולי. זה לא בקלאס הזה. לא בקלאס הזה, לא בקלאס הזה. אבל אני אומר לכם, תארו לכם שיש מגבר שבחלק מהזמן המחזור הזה לא זורם דרך הטרנזיסטור, זרם. אם בחלק מהזמן לא זורם דרך הטרנזיסטור זרם, זה אומר שבזמן הזה יש פחות בזבוז הספק עליו. ואם יש פחות בזבוז, אז פחות מתחמם. תבינו, ההספק של החום לא נובע מזה שנופל על העומס מתח וזרם. מה שחשוב זה מה שקורה לטרנזיסטור. מה אתה אומר? הוא לא יהיה קלאס A. הוא לא יהיה קלאס A. וזה בדיוק הסיפור של הקלאסים. הקלאסים האלה שכתובים פה בעצם אומרים, הקלאסים האלה שכתובים פה אומרים באיזה חלק מהמחזור של הסינוס הטרנזיסטור מוליך. זורם דרכו זרם. בסדר? בקלאס A כל הזמן. כל הזמן. בקלאס B חצי מהזמן. רק בחלק החיובי נגיד, בחלק השלילי לא. זה נקרא קלאס B. פה כבר לא זורם דרכו זרם. אז חצי מההספק לא מתבזבז. בסדר? זה קלאס B. בקלאס C, אתם רואים את הנוסחאות, זהו, לא רציתי להראות את זה. בקלאס C אפילו פחות, אפילו יותר מחצי הזמן. רק בקטע הזה. אוקיי? אז עוד יותר אני מרוויח.
ובקלאס D, טוב, את הקלאס D נעזוב רגע, מה זה קלאס AB? אולי נעשה את הפסקה. החלק הכי מותח. שלו, ככה בקווים כלליים, ויוצר לנו מאות ה-DC הזה אות AC. עוד פעם, אני אגיד, הוא עושה את זה בהפסקות, הוא עושה את זה. שנייה, אני אסביר. הוא בעצם, תתארו אותו כמין, זה לא נכון, אבל אני אתאר אותו בצורה, כמין נגד משתנה כזה, כן? זה לא בדיוק ככה. שלפעמים יש לו התנגדות גבוהה, ולפעמים יש לו התנגדות נמוכה. וכתוצאה מכך הוא יוצר תנודות, הוא מתרגם את התנודות של הכניסה, כן? לתנודות ביציאה. עכשיו, זה לא, התיאור הוא לא נכון, הוא הרבה יותר סבוך מזה, אבל זה מה שעושה טרנזיסטור. פה אתה מספק את ה-13.8 וולט DC, והטרנזיסטור שמשנה את המוליכות שלו, בהתאם לאות קטן שמזינים לו בכניסה, הוא משנה את המוליכות כך שהוא מגדיל לנו את האות לאמפליטודות יותר גבוהות. זו נקודה ברורה? כלומר, זה המעבר מ-DC ל-AC. לגבי האמפליטודות פה, זה תלוי במתח הזה, זה תלוי גם בעומס, אני אדבר על זה תכף. אבל על מנת להפריד בין ה-AC ל-DC, אתה צריך איזשהו קבל צימוד. נכון, אתה שם קבל צימוד או שם שנאי, גם שנאי הוא מפריד בין DC ל-AC, אני לא תיארתי את זה, אבל פה יש באמת קבל צימוד. בסדר? קבל צימוד, או תכף נראה שנאי, בערף אתה שם שנאי, אתה שם רשת תיאום, כן? וזה אני אראה. עכשיו, כמו שאמרתי לכם, קלאס A, בקלאס A בעצם זורם זרם במשך כל מחזור הסינוס. בקלאס B רק בחלק מהמחזור, נגיד העליון, ובחלק מהמחזור לא. זאת אומרת, חצי מהזמן לא זורם זרם. ואני אמרתי לכם, כל פעם שזורם זרם דרך הטרנזיסטור הוא מתחמם. אם נופל עליו גם מתח וזורם דרכו זרם, V כפול I זה מיד הספק, אז הוא מתחמם. ואם יש טכניקה להקטין את החימום, בואו נזרים דרכו כמה שפחות זרם. רק הבעיה שזה יוצר אות שהוא לא האות הסינוס שאנחנו רוצים. זה מגבר לא ליניארי, זה קלאס B. קלאס C המצב עוד יותר גרוע, אנחנו לוקחים רק קטע קטן מהאות הזה. אז תגידו מה עושים אחר כך, נדבר על זה. ויש גם קלאס AB. קלאס AB זה שאנחנו עובדים בין קלאס A לקלאס B. זה בעיקר בשופרות, אנחנו נותנים מצב שבו אנחנו מוליכים, נגיד, קצת יותר, כן? יש לנו הולכה בקצת יותר מהסינוס. זאת אומרת, אנחנו עושים משהו כזה, כן? זאת אומרת, אנחנו יותר מחצי מהזמן אנחנו מוליכים. זה קלאס AB. מה מתאים לזה יפנון הוא מתאים AB? אני אדבר על זה. אני אדבר על זה בדרך כלל, אפשר לעשות... אני אסביר. תזכור את המושג... מה קובע את זה אבל? מה? מה קובע את זה? קובע את זה נקודת העבודה של הטרנזיסטור, תכף תראה. בסדר? קלאס C אמרתי, זה קלאס שבו אני רק קטעים, אני ממש מוליך רק בקטע קטן מהמחזור של הסינוס זרם דרך הטרנזיסטור. וקלאס D זה הקלאס הכי מעניין. הטרנזיסטור עובד כמתג. און-אוף. או שהוא מוליך או שהוא לא מוליך. או שהוא מוליך או שהוא לא מוליך. מה זה אומר או שהוא מוליך? בואו נראה את הזרם. אם הוא מוליך, אז הוא קצר. כן? קצר, אם אני אסתכל על הזרם שזורם דרכו, הזרם הוא מקסימל. נגיד, בואו נכתוב פה מתח, בואו נכתוב זרם. כשהוא, נגיד, כשהוא לא מוליך, כשהוא נתק, תראו לכם שהוא נתק לגמרי, הוא נתק לגמרי, אז נופל עליו מקסימום זרם, מקסימום מתח, אבל לא, אין דרכו זרם, נכון? כשהוא קצר לגמרי, המתח נופל לאפס, והזרם עולה למקסימום, נכון? חוזרים חזרה, מוליך, נופל הזרם לאפס, בסדר? שימו לב, על הטרנזיסטור אף פעם אין מצב שבו יש גם מתח ויש גם זרם. זה נקרא קלאס D. הוא בעצם מתג. ועל מתג לא נופל הספק. מתג לא מתחמם אם אין לו התנגדות. אם הוא אף פעם... אם אנחנו יכולים להפעיל טרנזיסטור במוד כזה, זה מוד אידיאלי. וכזה המוד הכי לא ליניארי שיש.
זה המוד הכי לא ליניארי שיש. איך יש על משהו מתח אם אין בו זרם? זה כאילו כוח זה רק הפרש פוטנציאלים בעצם? נופל עליו מתח, תיקח מתג. כשאתה פותח מתג, נופל עליו מתח, תבדוק בין שתי הקצוות. בין שני הדקים יש מתח. שני הדקים יש מתח, אבל אין זרם. ועכשיו אתה סוגר את המתג. אז לא נופל עליו מתח, אלא יש... נופל עליו מתח. יש כאילו... יש פער, יש הפרש פוטנציאלים. כן. אבל זה לא נופל, מה זה נופל עליו? זה ביטוי. הפרש פוטנציאלים בין ההדקים שלו. התנגדות אינסופית. בסדר? התנגדות אינסופית, לא זורם זרם. עכשיו אתה סוגר את המתג, בסדר? אפס התנגדות. אפס התנגדות, אין מתח, אבל יש מקסימום זרם. אתה בעצם משחק בין שני הדברים האלה, זה מגברי קלאס D. לצערנו הרב, אני אדבר על זה גם בהמשך, לצערנו הרב אין את זה בערף. אם היה בערף היינו חיים בעולם אידיאלי של נצילות קרובה ל-90%. אין דבר כזה, יש את זה באודיו. המגברים האלה של ההופעות הגדולים האלה שמוציאים קילוואטים, באודיו אפשר לעשות את זה. בגלל, אני אסביר, הטרנזיסטורים הם מספיק מהירים, באודיו זה תדרים נמוכים. אודיו זה תדרים נמוכים. אז זמן המעבר תרצו 1 לוגי ל-0 לוגי, בין און לאוף, הוא מהיר מאוד ביחס למחזור האות, כי התדרים נמוכים. אז הוא עושה את זה מהר. בערף, ככל שעולים לערף, פתאום אנחנו רואים שזה עושה מין דבר כזה. אוקיי? הוא בעצמו, עד שהוא עולה ועד שהוא חוזר חזרה, הוא פתאום מעגל לנו את הפינות, וגם זה מתעגל. הנצילות היא לא טובה. ואז אנחנו מפסידים. אבל אתה בעצם ממתג את הסינוס שאתה אמור לשמוע. אני ממתג את הסינוס שאני... תדר גבוה פי כמה וכמה, בצורה כזאת שהאוזן לא מפעילה. נכון, אני אראה את הסכמה של זה, רק... אבל הכל מתבסס על זה שאתה יכול לשחזר את זה. כן, זה הכי חשוב. אחרי זה... אבל אתה מכניס את זה לרמקולים, יש שם מסלילים, אין... יש פילטר, אתה עובר דרך פילטר, זה לואו פס פילטר. זה לואו פס פילטר, ואז אתה משחזר. אגב, בכל האפלונים האלה אתה צריך לשחזר, אתה עובר דרך בנד פס פילטר. זאת אומרת, אתה... זה תנאי. כן, כן, תגיד. זה תנאי. זה תנאי, אחרי זה אתה לא יכול לשחזר את זה. עכשיו, לי אפילו יש תרומה אישית לפני בערך 20 שנה לעניין הזה, שאני כתבתי מאמר, איך אפשר לשחזר, איך אני מוכיח מה התנאים לשחזור. זאת אומרת, אני אפילו אראה לכם את ה... אגב, ומאז רק החכמת, אנחנו מניחים. לא, כן, מה הבעיה? הבעיה הטכנולוגית היום. הטרנזיסטורים הם לא מספיקים למתג, הם צריכים למתג באפס זמן. זאת אומרת, אם יש לך את המעברים האלה, אתה מפסיד. ולא הצליחו, עד היום לא מצליחים לקחת טרנזיסטורים שימתגו לכם באפס זמן. והמעבר הזה הוא מבזבז הספק. זה מה שמבזבז הספק. אגב, למה ה-CPU של המחשב מתחמם? הרי הוא לא צריך להתחמם. הכל דיגיטלי, זה רמות 0-1. 0-1 לא זורם זרם, בגלל המעברים. אתה עולה בתדר, אתה, כתוצאה מכך, המעברים הם לא מהירים, ויש לך זמני מעבר. הזמן המעבר הזה אתה משלם על זה שהטרנזיסטור בזמן המעבר יש עליו מתח וזורם זרם, וזה לא אסור שיקרה. זאת אומרת, המגמה היא כדי ליצור מצב שלא יתבזבז הספק על המגבר, אתה צריך להגיע למצב שכשזורם זרם, אין עליו מתח. וכשיש עליו מתח, לא זורם זרם. כמו שנאמר כאן, צריך אחרי זה פילטר, שישחזר לנו את האות. ויש תיאוריה שמראה איך לשחזר את האות. הוא משחזר או שהוא מסנן מהפוריה את התדר? הוא מסנן, כן, זה מסנן. לשחזר את האות זה לסנן. לרמקולים, במגברי קלאס D של שמע, תבינו, זה הספקים של קילוואט. מגברים, הספקים של קילוואטים, יש בדרך לרמקול, יש מסנן. יש מסנן לואו פס שדואג לכך שההרמוניה הראשונה, כמו שאמרת, של הסיגנל תעבור ותהפוך לסיגנל ברמקול, אחרת אתה... טוב גם למגברים בבית דרך אגב? כן, מצוין. תראה, יש להם, תביא, למגברים כאלה... בהופעות של קילוואטים אתה לא מצליח לשמוע שום דבר. תראה, יש מגברים ביתיים שהם קלאס D, אני כבר מזהיר אתכם, העיוותים שלהם יותר גבוהים מאשר עיוותים של מגברים ליניאריים,
הפוש פול, שזה בדרך כלל המגבירים שיש ולמה זה? אפשר לשחזר נכון. כי זהו, הפילטר הוא אף פעם לא משחזר, יש זליגה של התדרים הגבוהים לתוך הנמוכים ונוצר עיוות. שוב, אז זה לא מה שאתה שומע, אבל מגבירים לא ליניאריים, כאלה של שמע, הם מעוותים יותר מאשר מגבירים ליניאריים. עכשיו, בבית אתה לא צריך, אתה לא מרביץ קילוואטים לרמקולים, זה לא... בגלל זה יש נטייה היום לחזור לפטיפונים העיקריים, מבחינת האקוסטיקה. כן. אין להם רנג' דינמי פה. אין להם, הפטיפונים... הבעיה היא שאומרים במגברים סטריאופונים שפתאום נכנס לך מצלתיים או הטרומבון, ואז אתה צריך פתאום הספק רגעי של פי 10. ואם אין לך את האפשרות לספק את זה דרך הספק או משהו מעין זה, אז אתה מרגיש את העיוות. זהו, אז בתתכנן... גם בצלילים הגבוהים. תשמע, עוד פעם, בגלל זה אתה רוצה הספק. הספק אתה צריך בשביל התחום הדינמי, כמו שאמרתם כאן. וצריך את הדבר הזה. אבל כשיש לך את זה באופן נדיר, אז המגבר לא מתחמם כתוצאה מזה. מתי הוא מתחמם? הוא מתחמם כשאתה מפעיל את זה לאורך זמן ובהספקים מאוד גבוהים. שוב, אתה לא צריך בבית פיזור חום, אבל תאר לך שמגבירים של הופעות, אם אתה תשתמש במגבירים ליניאריים, הם פשוט, אתה צריך קירור מאוד... קירור, כן, באמת, קירור מים. וזה נקודה מאוד מאוד חשובה. אגב, המגבירים האלה של קלאס D, הם בדרך כלל קטנים, הספק שלהם מאוד פשוט, הוא ספק... אני אתן לכם דוגמה, זה אני לא הייתי ערני מספיק. ספק ממותג, אתם יודעים מה זה? למה הוא יותר טוב מספק ליניארי? כי אצלי בבית הוא תופס פינה... למה אבל? למה? אבל למה? כי הוא קלאס D. כי הוא קלאס D, הוא בדיוק אותו רעיון, הוא קלאס D. ספק ליניארי, אתה שם טרנזיסטור מייצב, הוא מבזבז על עצמו חום, כי יש זרם וזה, והשנאי, ספק ממותג הוא ספק בעצם שעושה קלאס D. הוא עובד לכם בין שתי רמות מתח, הוא בעצם יש איזשהו אוסילטור כזה שעובד בין שתי רמות מתח, אתה פותח וסוגר מתג. ואז הוא יוצר בעצם את זה, והוא לכם יותר את זה. יותר מורכב או יקר או מה? הוא לא יותר יקר, הוא יותר זול. יותר זול. יותר זול, הוא לא מתחמם, הוא קומפקטי, אתה כמעט לא צריך פיזור חום, הוא כמעט לא מתחמם. ספק ממותג. זה בדיוק. הקלאס D אגב נולד, הקלאס D נולד מהספקים הממותגים. זאת אומרת, עוד שנייה אחת, הקלאס D הוא מהספקים הממותגים, כן. ספק ממותג הוא גם יותר מדויק? או שאין קשר? שוב, שאלת כמה ייצבו את המתח וכולי, ספק ממותג הוא יותר... בא לרכוש שזה ספק, תמיד אומרים לך, ממותג יותר יקר כי הוא... לא, ממותג יותר זול. ממותג יותר זול ולדעתי... הוא יותר זול, יותר זול. הוא גם לדעתי פחות מדויק מספק ליניארי. אני חושב שהוא פחות... הדווה שלו, אני לא יודע. הבעיה מבחינתנו זה ההרמוניות שהוא מייצר. הוא יוצר הרבה הרמוניות. הוא יוצר הרבה הרמוניות. כן, במיתוג. אגב, זאת בעיה במתח הגבוה, כי כשמחברים ספקים ממותגים, נוצר עיוות בסינוס של הרשת. וזה כבר יש בעיה שהחשמל שלנו מתחיל להיות כבר לא סינוסי. גם צריך מאוד להיזהר, הוא רגיש מאוד לערף. כן. לא אחת כבר אתה מתחיל לשדר ואתה דופק את המתח של הספק. כן, נכון, המתח זה. אז אלה הקלאס A, אלה הקלאסים של המגבירים. הנה, כשדיברנו על ספק ממותג, הוא עובד קלאס B. יש גם קלאס S, אני אדבר עליו. אז זה הטרנזיסטור. אוקיי. עכשיו נעבור את הקטע הזה מהר. אל תסתכלו על הנוסחאות. זה לדלג. בעצם, אל תסתכלו על הנוסחאות. הנה הטרנזיסטור, הנה איזשהו עומס שמחובר ישר לטרנזיסטור. תסתכלו רק על השקף הזה. טרנזיסטור, עומס שמחובר, זה בעצם הציור הזה. עכשיו תבינו, בציור כזה אי אפשר לעלות מעל למתח ה-VCC. אתם מסכימים איתי? אי אפשר, או שאתה מגיע מקסימום ל-VCC. זאת אומרת, אתה לא יכול להגיע לסינוס, שאמרתי לכם פלוס מינוס, אתה לא יכול להגיע למתח יותר גדול. בצורה כזאת אתה בעצם מזין את העומס ישר. אין דבר כזה, אנחנו לא עובדים במוד כזה. אבל זה מצב שאתה מצטמד ישר לעומס. אין מצב כזה. יש מצב כזה במגבירי RF, תסתכלו רק על הציור. מישהו שאל אותי קודם, הנה הצימוד קבל, זה האנטנה, ופה, אתם אולי לא רואים, אבל זה סליל. זה סליל. אתם איתי? זה סליל. זה נקרא RF צ'וק. שמעתם את המושג RFC?
בטח צחי את המקרה. RFC, זה הסליל הגדול הזה של הזה, זה סליל, RF צ'וק. עכשיו תבינו מה קורה כאן, שוב תתעלמו מהנוסחאות. ברגע שאתה שם סליל, המתח שפה מהו? DC? נו תגידו לי. VCC. אם זה סליל, תמיד המתח יהיה פה VCC, נכון? DC הוא יהיה VCC. כשאתה מפעיל שינויי מתח, פתאום המתח זז סביב ה-VCC. אוקיי? זאת אומרת, מה זה אומר? אני אצייר את זה. כמה אני מאבד כל רגע את זה. שאתה... בואו אני אצייר את זה פה. תשתדלו להיות מרוכזים עד כמה שאפשר עם השקף המבולבל הזה. יש לכם פה RF צ'וק. בסדר? ואתם יוצאים עם קבל. בואו רגע לא נצא עם קבל. בסדר? בואו נצא ישר. תמיד יוצאים עם קבל, אבל בואו נצא ישר. אם אתם יוצאים ישר, אז בואו תבינו את האות, איזה אות מתקבל כאן. מתקבל פה אות שנראה ככה. אני אסרטט אותו פה. מתח ה-DC הוא VCC. בסדר? זה ה-13.8 וולט DC. זאת אומרת הוא פה. זה ה-VCC. בסדר? VCC זה ה-13.8. זה המתח הישר שאתה מחבר מהספק. בסדר? כולם מסכימים? יפה. עכשיו שימו לב מה קורה. כשאני שם אות סינוסואידלי, האות בעצם יכול להגיע מקסימום. הוא עושה משהו כזה. זה מה שהוא יכול לעשות. אין לו אופציה אחרת. הוא עולה עד לפעמיים VCC, 2 כפול 13.8, ויורד ל-0. זה האות המקסימלי שאני יכול לעשות. כי הממוצע שלו צריך להיות VCC. מי דואג לזה? הסליל. הסליל, אתם יודעים מה זה קבל? לא. מה עושה קבל? הוא שומר על מתח קבוע על עצמו, נכון? מה עושה סליל? סליל שומר דרכו זרם. אנחנו לא רגילים לזה. אבל כשמזרים דרך סליל זרם, הוא נוטה לשמור על הזרם. ואם הוא נוטה לשמור על הזרם, הוא מאפשר לך לטפס במתח לפי 2. אפשר להראות את זה. זה כתוב פה בנוסחאות, אני לא רוצה. בסדר? זאת אומרת, אני אמרתי לכם קודם, זה בעצם... ככה נראה האות כשאין קבל. זה בנקודה הזאת. אתם מבינים את זה? אם הבנתם את זה, אז יהיה לי יותר קל. בטוח הבנתם? לא, מה לא הבנתם? מה? שוב, כי הסליל מאפשר לך, ברגע שאתה... רק הסברו מתמטית, אתה לא יכול להבין. אני לא יכול להסביר, זהו, אני צריך לעשות את הנוסחאות המתמטיות. ברגע שהסיגנל נעלם, הוא יוצר שדה מגנטי עצמאי בתוך הסליל. לנץ, בדיוק, חוק לנץ. אבל אני לא רוצה להתחיל להיכנס לזה, אבל אני אומר, הסליל הוא לא כמו הנגד שהיה קודם. הנגד, זורם דרכו זרם, זה המתח שנופל. הסליל יש לו משהו אחר, הוא מתנגד לשינוי, וכשהוא מתנגד לשינוי הוא מפעיל עליך מתח הפוך, וזה המתח שהוא מוסיף. המתח הזה זה המתח שהוא מוסיף, כי הוא הרי מתנגד לשינוי, אז הוא מוסיף לך, מכפיל לך את המתח. בסדר? מכפיל פי 2. פי 2, כן, הוא מכפיל פי 2. הוא מכפיל, כי נוסף המתח של ה-VCC, וזה המתח שנופל על הסליל. נו, צלחנו את זה פחות או יותר בשביל. זה בתנאי שהוא קלאס A. זה בתנאי שהוא בקלאס A. כן, אני מדבר כרגע על קלאס A. אנחנו בקלאס A כאן, לא שינינו את זה בינתיים. כי אחרת זה יכול להיות שמדיר. קלאס A אנחנו עדיין, בסדר? אתם איתי? תשתדלו לעקוב כמה שאתם יכולים, כי פה זה הקטע הכי קשה. אם נעבור את זה, יהיה לי יותר קל. יפה. רגע, אבל שימו לב, זה רוכב על DC. אני לא מזין DC לאנטנה, נכון? מה אני שם פה? קבל. ברגע שאני שם קבל, כל הסיפור הזה יורד סביב האפס. ואז, אתם זוכרים, אני הראיתי לכם בהתחלה, יש לכם את המתח. שאלתם אותי איך הגיע הפלוס והמינוס. בגלל הסליל? בגלל הסליל. שוב, הסליל אפשר את העלייה למעלה, קבל מוריד אותו חזרה, שישב סימטרי סביב האפס. זה הכל. עכשיו, תפתחו סרטוט של משדרים, אני גם אראה לכם. תראו בדיוק סרטוט כזה, שיש סליל, RFC, RF צ'וק. שופרות, רואים את זה יפה. שופרות הכי רואים את זה, אני אראה. אני גם אראה. ואתם יוצאים עם קבל לכיוון העומס. תמיד דרך קבל לכיוון העומס. כמובן, אתם לא רוצים
VCC, בשופרות זה לא 13.8 וולט, זה 2 קילו וולט, כן? אתם לא רוצים שיצא לעומס. בסדר? אגב, את אותו דבר אפשר לעשות עם שנאי. תתעלמו מהנוסחאות, אותו דבר אפשר לעשות עם שנאי. זאת אומרת, השנאי הוא כמו סליל, רק מה, יש לנו את האפשרות לעלות במתח או לרדת במתח. קודם היינו צריכים, תזכירו לי, 13.8 עלינו ל-100 וולט. השנאי היה יחס ליפופים של 1 ל-7, כלומר פה עשינו ליפוף 1, פה עשינו 7 ליפופים. כל הסיפור של השנאי זה כמו הסליל, רק מעלה את המתח. בסדר? אבל לא מפעילים אנטנה ב5 וולט. למה 5 וולט? סתם, אני מעצמה כאילו שזה מוריד את המתח. לא, זה עולה, המתח עולה. עולה כי אתה, עוד פעם, זה תלוי מה ה-VCC. עוד מעט אני אראה לך שה-VCC הוא 2 קילו וולט, אז אתה צריך לרדת במתח, לא לעלות. בסדר? יכול להיות גם מצב הפוך, זה תלוי אם זה שופרת או טרנזיסטור. אבל אתה רוצה להגיע בסוף גם להספקים, לא רק להגדלת המתח. ברגע שהגדלת את המתח, יש לך נגד קבוע, זה ההספק. איפה הנוסחה הזאת? בואו נרשום אותה עוד פעם. P שווה V בריבוע חלקי 2 ZL. אתה בשביל לקבל הספק, אתה צריך להעלות את המתח. אין לך משהו אחר. זה נתון לך, ZL. זה הקשר היחידי שתזכור מההרצאה הזאת. אתה צריך להעלות את המתח כדי שהעומס נתון לך, 50 אום. עכשיו לך תמצא מה המתח שאתה צריך להגיע אליו. ברור? זה הכי חשוב. והשנה, התפקיד שלו זה להביא אותך למתח ההוא. כמה היינו צריכים בשביל 100 ואט, אתה זוכר? 100 וולט, אתה זוכר את זה? בשביל 100 ואט היינו צריכים 100 וולט. אין לנו 100 וולט במעגל. אין לנו 100 וולט במעגל. אז מה עושים? שמים שנאי. אתה הבנת? או שאני צריך... אתם מבינים את זה? כן, כן. לא להתבייש. עוד פעם, אין לך 100 וולט במעגל, על האנטנה אתה צריך 100 וולט. אתה צריך 100 וולט, אין לך ברירה, אחרת לא יהיה לך 100 ואט על האנטנה. הוא מחכה לראות איפה הפיצוי. הפיצוי הוא בזה שיהיה לך שם מתח, יהיה לך שם זרם נמוך לזרם שנצרך ב-DC הבסיסי. זאת אומרת, מבחינת האנרגיה, לא הפקת פה יש מאין. לא, כל האנרגיה נצרכת מהספק. מהספק היא נצרכת, אבל היא... זה משתקף אחורה. נכון. כל האנרגיה, תשמע, אין יש מאין. ראית שבשביל 100 ואט היינו צריכים 200 ואט. היינו צריכים 200 ואט. זאת אומרת, זה 15 אמפר זורם דרך המעגל הזה בשביל להביא את ה-100 ואט לאנטנה. אל תשכחו, זה החישוב הכי חשוב שנצילו. בסדר? ברור? כולם מבינים? אוקיי. כל הסיפור הזה זה הקלאס A. קלאס A זה אומר שהסינוס הוא לא קטוע. זה נעזוב. תראו איך נראה קלאס B. קלאס B, אגב לא משתמשים בקלאס B, משתמשים באיזושהי קונפיגורציה שלו. קלאס B, לוקחים את הטרנזיסטור ומהדקים אותו דרך דיודה. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שהטרנזיסטור הזה הוא על סף הולכה. כל פעם שהמתח נמוך מדי הוא לא מוליך, וכשהוא עולה הוא מוליך. ואז צורת הגל שמקבלים היא כזאת. ברור שמערכת כזאת מעוותת. ברור שמערכת כזאת מעוותת. אוקיי? זה הולך לאיבוד? היא מעוותת. הולך חצי, בדיוק. אי אפשר לשדר עוד כזה. אז לא משדרים עוד כזה, וגם לא משתמשים בזה, אבל עושים משהו עם הקלאס B. קלאס B יש לו נצילות יותר גבוהה, אנחנו יכולים לעלות בנצילות. מה עושים איתו אני אראה לכם עוד מעט. הוא חלק ממעגל שלם. תזכרו, לא משתמשים בקלאס B, עושים ממנו איזשהו חלק ממעגל שלם. עזבו נוסחאות. זה המעגל שעושים. המעגל הזה נקרא דחסף. נכון? שמעתם פעם עליו? פוש פול. כל המגברי קול זה ככה. בדיוק, המגברי קול, אבל גם המשדר. כל מגברי האודיו, אבל כל המשדרים שלכם היום הם כאלה, חוץ מהשופרתיים. בסדר? זה פוש. עכשיו תבינו מה עושים. תתעלמו מהטרנזיסטור, יש פה כמה טרנזיסטורים, 3, נכון? תתעלמו מהראשון, הראשון הוא דרייבר. מה זה, הופך פאזה? אני אסביר, שנייה. זה לא עולה, נכון? לא. אני יכול לצייר את זה? לא, אסור.
יש שם פתק, אתה רואה שם פתק. אבל ההוצאה הבאה, נביא לך את ה... אפשר לעשות... זה לא חכם. אתה רוצה פוינטר? מה אתה רוצה? לא. מה? אתה לא צריך לייזר? לא, זה לא חכם, זה... אוקיי. נכון. עכשיו אני אסביר. רגע משהו. עכשיו תנסו להתרכז. הסברתי לכם על קלאס B, נכון? קלאס B הוא מוציא, כל טרנזיסטור מוציא עוד כזה. חצי מהסינוס. בסדר? עכשיו תארו לכם מצב שהטרנזיסטור העליון מוציא חצי מהסינוס, חצי העליון של הסינוס, והטרנזיסטור התחתון מוציא את החצי התחתון של הסינוס. והשנאי הזה מאחד. מסך מסתיר, הקו התחתון זה 0? איפה זה? 0. לא מינוס משהו. 0, לא, זה 0. תארו לכם שאני לוקח שני טרנזיסטורים, כל אחד אני שם אותם קלאס B, ואני דואג להם שהראשון יוליך במופע החיובי של הסינוס, והתחתון יוליך במופע השלילי של הסינוס. יפה. ומי מאחד אותם? השנאי. כל אחד מהטרנזיסטורים הוא קלאס B. אתם רואים את הדיודה פה, היא כאילו מחזיקה אותם. אבל במגברי קול עושים את זה בלי שנאי, אם אני זוכר. רגע, שנייה. עוד פעם אני חוזר. כל טרנזיסטור הוא קלאס B. הוא מוליך רק בחצי הראשון של הסינוס. העליון מוליך בחצי העליון, התחתון מוליך בחצי התחתון. בסדר? וביחד השנאי מאחד אותם ויוצר את הסינוס השלילי. אז זה נקרא דחסף. אחד מוליך כשהשני לא מוליך. אחד דוחף כשהשני נגיד משה. ככה. עכשיו, קודם כל זה נולד, כמו שאמרתם, במגברי שמע. מגברי שמע היו דחסף. אבל מגברי ערף של היום, של טרנזיסטורים, תפתחו, אנחנו עוד מעט נראה סרטוטים. אותו דבר. יש שנאי במוצא, שני טרנזיסטורים, כל אחד מוליך רק בחצי מהזמן, והיא נוצרת השלמה של המחזור. זה נקרא פוש-פול, וזה המעגל הליניארי הכי טוב, כי הוא ליניארי. בסופו של דבר לקחנו שני קלאס B ויצרנו עוד מלא. אבל לא הרווחת שום הספק. לא הרווחת הספק. הספק לא הרווחת, זה לא קשור בכלל. הרווחת נצילות. המתח יותר גדול. המתח הזאת, תשים שנאי, איזה שנאי שאתה רוצה. השנאי הוא לא בעיה. אבל נצילות, הדבר החשוב לך שלא יתבזבז חום. כשאחד עובד, אז השני שקט. השני שקט. אבל שניהם עובדים בנצילות. לא, בסדר, אבל בסך הכל אני לא שיפרתי את הנצילות פה. למה? כי חץ, עוד פעם. אתה יכול להתייחס לזה ככה, שאין לך עוד בכניסה, לא זה עובד ולא זה עובד. נכון, כשאין עוד בכניסה לא זה עובד ולא זה, שניהם שקטים. בסדר? מה שלא קיים במגבר קלאס A, שגם... מגבר קלאס A גם יפה, גם שזה נמצא. אפשר להראות, עוד פעם, כל העניין של הנצילות כאן בא, תבדוק את המתח כפול הזרם לאורך זמן. והמתח כפול הזרם על פני טרנזיסטורים, כל אחד מהטרנזיסטורים יוצא יותר, ביחד אם אפילו תצרף אותם, הוא יהיה יותר קטן מקלאס A. אני יכול להוכיח לך את זה, זה הנוסחות שכתוב. בסדר? הנצילות גבוהה, כן. אבל יש פה עוד משהו. הנצילות למעשה תלויה בבייס, זאת אומרת, כשאין סיגנל אין זרם. אין זרם. נכון, נכון. וזה תלוי בבייס. נכון. אתה, כשאתה מדבר, אתה לוקח את המשדר SSB שלך, מה זה? כשאתה לוקח את המשדר... חשבת שזה פרופ, זה טלפון, זה לא פרופ. שוב, כשאתה לוקח את המשדר SSB שלך, תסתכל בו זמנית על ההספק ועל הזרם. כשאתה לא מדבר, כמעט לא זורם זרם. כשאתה מדבר, פתאום הזרם עולה. למה? כי יש שם בדיוק את המעגל הזה. ששני הטרנזיסטורים, כשאין אות, הם בקאטו, בדיוק, הם לא... מעשית עבדו פה בקלאס A, B. שזה מזכיר לי רדיו טרנזיסטורים הקטנים האלה? כן, כן, לא ב-A, B, ב-B בכל זאת מהאפק. אני אסביר, זה הערה נוספת. הטרנזיסטורים עצמם הם גם צרות צרורות, כי הם לא ליניאריים כל כך. אז מה שעשו, קצת נותנים להם, לא שמים אותם לגמרי קלאס B, אלא נותנים להם קצת יותר, זה נקרא קלאס AB,
כי יש עיוותי מעבר. מה היה קורה? זה אני יכול לקשקש. כן. כשבדקו והסתכלו על הסינוס שעבדו קלאס B, אז ראו שמשהו מתקבל משהו כזה. אתם מבינים מה קרה? פה במעבר הטרנזיסטורים קצת פישלו. אז נתנו להם קצת דרייב, נותנים להם קצת דרייב, לכן יש לכם קצת זרם בהתחלה, שמאפשר להם לא לעבוד קלאס B, אלא לעבוד קלאס AP. וזה הסיפור של קלאס AP. כן. יש משמעות לזה שהיציאה היא צפה? לא. זה הולך לאדמה. השנה היא לא מעניין אותו ששני הקצוות ילכו לאדמה, זה לא משנה. אבל היא לא חייבת. היא לא חייבת, אבל באנטנה אתה מתחבר והיא לא צפה. לאנטנה אתה הרי מתחבר עם קונקטור, צד אחד הוא אדמה. אתה יכול להריק את זה. השאלה אם זה מאוזן, לא מאוזן. כן, אבל מהמשדר אתה יוצא לא מאוזן. נכון? כן, ואחרי זה יכולים להיות לך מטעמי אנטנה. אז אתה שם שנאי שהוא צף. כעיקרון, אם המשדר היה יוצא צף, אז היית מאוזן. כן? אבל בפועל, אתה מבין מה אני אומר? במשדר, זה בדרך כלל מוערק לאדמה. כן? אתה מבין, אתה נכנס לקונקטור הזה, PL259, זה מעורק לאדמה. כלומר, מעריקים גם את הצד הזה. או בעצם רק את הצד. פה בצד הזה זה היה מתח גבוה. לא, אבל מה הקטע של האיזון? לא, אם במשדר היו יוצאים עם קונקטור שהוא צף, ולא היו מעריקים את זה, היה לך יציאה מאוזנת. אתה מבין מה אמרתי? עוד פעם. במשדרים מעריקים את הדבר הזה, פנימית במשדר, מעריקים, לוקחים את הצד הזה ומעריקים אותו. בסדר? אתה יוצא עם קו לא מאוזן מהמשדר. זה בגלל לא, הקורק זה לא מאוזן. קורק זה לא מאוזן. עוד פעם, אתה יוצא לא מאוזן כי מעריקים את זה, אתה מבין? אפשר היה להציף את זה, ואז אפשר היה תיאורטית להציף את זה, אבל הם לא עושים את זה. אתה יוצא עם קונקטור שהצד שלו, אחד שלו מאורק. השקע זה הגוף של המכשיר. נכון, הגוף של המכשיר, אז הוא מאורק. וכשאתה נכנס לבלון, אז אתה נכנס בעצם למין שנאי כזה שהוא צף, אתה מציף את עצמך. אתה מבין, היה תיאורטית אפשר לצאת מהמשדר הזה צף. למה לא יצאו צף? מה? למה לא יצאו צף? ביטחון? בטיחות? בטיחות אני חושב, כן. בטיחות וגם מפחדים להזיק לטרנזיסטורים הפנימיים. אם אתה צף, אתה יכול להזיק. בסדר? אתם הבנתם את זה? כן. בכל מקרה, כשאתה נכנס לבלון אתה נכנס כבר עם אנבלנס. מה אנבלנס? אתה יוצא מהמשדר אנבלנס. אבל הבלון לא מאזן את זה. נשאר אנבלנס. לא, כשאתה יוצא מהבלון אתה יכול לצאת בלנס, לא? בלנס או אנבלנס. אתה יוצא מהמשדר... אתה יוצא בלנס באנטנה. בלנס באנטנה אני מתכוון. בלנס הוא באנטנה. אתה מגיע אנבלנס והופך את זה לבלנס למעלה שם. בסדר, אתה... הבנת? מהמשדר זה יוצא... למה אתה יוצא עם בלון? מה שהוא שאל אותי, האם... הוא הרי יודע שזה מאורק לו צד. אז הוא אומר, איפה בסרטוט זה מאורק? אז אני אומר, אני לא רוצה לקשקש על הלוח, אבל זה מאורק. זאת אומרת, חברו את זה לכאן, לא השתנה כלום, זה פשוט הפך להיות לא צד. בסדר. הנקודה הזאת ברורה? כן. יופי. עכשיו, אני אגיד, הדחסף, כמובן, הרעיון המקורי היה משמע, ממגברי שמע. כן? וכל המגברי שמע היו דחסף. כן, והשמע, אני אומר, מגברי השמע היו דחסף. עם השנים, דווקא הדחסף נשאר ברדיו, במגברי רדיו, מגברי התדירות רדיו, אבל בשמע עברו לתצורה שנקראת, כל הנוסחאות שמתי לכם, תצורה הזאת, זה נקרא תצורת משלים. למה הצורה הזאת יותר מושכת? אין בה שנאים. אין בה שנאים. אבל צריך שני טרנזיסטורים שהאחד הוא NPN והשני הוא PNP. איך אתה מעלה את ההספק אם אתה לא מעלה את המתח? לא, אתה צריך לעלות את המתח. כדי לקבל הספק אתה צריך לעלות את המתח. אין לך ברירה, אלא אם כן אתה שם פה עוד פעם שנה. באודיו איזה מתחים הם שמים? 50 וולט. אני תכננתי מגבר ל-300 ואט, שמתי פה 70 וולט. 70 ומינוס 70. בסדר? זה המתחים ששמים. תפתח את המגבר שלך, שמה, נגיד מוציא 100 ואט, אתה תראה מתח של, אני לא יודע, כך וכך. אין ברירה. אין ברירה. פה אתה צריך להעלות את המתח. ברור? וזה מה שעושים. שמים פה מתח של 50 וולט. אם זה מגבר יותר חזק, 70 וולט, 100 וולט, יכולים לשים 300 וולט. כן? אבל שימו לב, צריך שני טרנזיסטורים, אחד NPN והשני PNP. זה יש בשמע,
בערף אין לנו טרנזיסטורים PNP. אין לנו טרנזיסטורים זוגות כאלה של NPN ו-PNP. למה? בגלל הטכנולוגיה. אי אפשר לעשות טרנזיסטורים PNP בתדרים גבוהים. בצורה פשוטה. ו-NPN כן? מה? ו-NPN כן? NPN כן. NPN כן. גם בשמע יש בעיה עם ה-PNP. הם מרגישים מאוד בטמפרטורה. כן. אז תמיד שנדפקת דרגה כזו זה ה-PNP. זה ה-PNP, כן. כן. עכשיו, אתה יכול לעבוד עם ספק כוח חיובי בלבד, אם אתה מצמד את זה עם קבל צימוד אלקטרוליטי די גדול בשמע. נכון, אם אתה שם את זה באדמה, ואז זה שם נחשב פה קבל, במקור נוסף. ואז יש לך מקור, ואז אתה כאילו חסכת לך את מתח השלילה. בסדר, זה מה שעושים בדרך כלל. עובדים פה שמים 0 ופה שמים קבל אלקטרוליטי גדול, תלוי גם מה הספק, וזה הקבל שמתייבש שהוא נדפק תמיד. כן, הוא מתייבש תמיד, וזה הקבל צימוד. 470, יכול להיות 1000 מיקרופרד, אם זה הספקים גבוהים, זה יכול להיות גם 5000 מיקרופרד. בסדר? וזה קבל, כי אין מה לעשות, צריך להצטמד. אבל מה חסכנו? שניים. וזה חיסכון מאוד גדול, זה משקל, זה יקר, זה... מה עוד יותר? מה? בשנה יש לך הפסדי גרעין, הם לפי התדר בריבוע. הפסדי גרעין, והעיינות תדר של השנה היא לא טוב. הוא לא טוב, אתם מבינים? עכשיו, הלוואי והיינו יכולים לעשות דבר כזה בערף. זה חוסך את השנה, זה חוסך הרבה דברים, אבל אי אפשר. לא תראו מגבר כזה, תרשמו לעצמכם, לא תראו תצורת משלים בערף. גם עם פטים. אין, אני אדבר על זה גם עם פטים. כי הטכנולוגיה של המשלימה היא טכנולוגיה בעייתית. בסדר, הבנתם? את זה כן תראו, את הדחסף שהראיתי קודם עם השנאים כן תראו בערף, את המשלים תראו רק בשמע. המשלים תראו רק בשמע. לא, אנחנו ממשיכים יוסי. כן. טוב, גם הרכבת במקרה הזה שם בין שני האמיתרים נמוכה מאוד. נכון. יפה, יפה מאוד. מגבר קלאס C. קלאס C לא תראו מגברים ליניאריים, קלאס C עושים רק באפן. למה? כי יש לו אמפליטודה קבועה. אם יש לו אמפליטודה קבועה, אני יכול להרשות לעצמי להוליך רק בחלק קטן מהמחזור של הסינוס. אתם רואים? רק בחלק קטן, בחלק גדול אני לא מוליך. קלאס C, נצילות מצוינת, רק לאפן. כלומר, לא טוב, הוא לא ליניארי, אני יכול לעשות את זה רק באפן. תזכרו, לא תמצאו מגבירים ליניאריים בקלאס C. כשאני אומר מגבירים ליניאריים, מתי אתם צריכים את המגבירים ליניאריים? אני מזכיר לכם, כל פעם שאתם עושים SSV, או עושים אפנונים AM, או איזה עוד אפנונים יש שהם ליניאריים, זהו בעצם בחובבים. מה? RTTY הוא 0K. RTTY הוא 0K, אפשר לעשות מגבירים, אפשר לעשות... הוא אפן, הוא לצורך העניין אפן. RTTY הוא אפן. בסדר? ברור? מעטפת קבועה, בדיוק. עכשיו, מהנדסי תקשורת אוהבים אותות עם מעטפת קבועה. למה? כי אז הם יכולים לעשות מגבירים יצילים. בסדר? אז זה מגבר קלאס C רק ב-F. בואו נעשיתי כל מיני... אני אשאיר את הדברים. ומגבר קלאס D. מגבר קלאס D הוא מגבר שכמו שהסברתי לכם קודם, יש בו שני טרנזיסטורים. כאשר אחד מוליך, השני לא מוליך. וכשהשני מוליך, הראשון לא מוליך. אבל זהו, אין מצבי ביניים. כלומר, אין מצב שהטרנזיסטור יהיה גם מתח ויזרום דרכו זרם. טרנזיסטורים מתפקדים על תקן מתג. כשזה פתוח זה סגור, וכשזה סגור זה פתוח. אז מה מקבלים על העומס? פעם מקבלים עליו פלוס VCC, ופעם מקבלים עליו מינוס VCC. בפולסים. מקבלים גל ריבועי. לחלוטין גל ריבועי. אם אתה תשים פילטר, ואני צרטטתי איזשהו פילטר כזה כאן בסכמה פשוטה, אתה יכול את הגל הריבועי להפוך אחרי זה לסינוס. הלוואי והיינו יכולים לעשות כאלה מגבירים בערף. זה המגבירים הכי נצילים בעולם. זה כמו ספקים ממותגים, גם הם פותחים מתג, סוגרים מתג. אם היינו יכולים לעשות את זה, אז זה היה עולם נהדר.
כי כמעט המגבירים לא היו מתחממים. אבל בערף לא הגיעו לטכנולוגיה שהטרנזיסטורים האלה עובדים במתג מהיר. ראיתי לכם קודם את הבעיה של המעברים. עוד פעם תזכרו, מגבר קלאס B, פעם הטרנזיסטור קצר, השני נתק וההפך. הם שני מתגים, פשוט המודל הוא גם שני מתגים. ואז מקבלים גל ריבועי ביציאה. הגל הריבועי הזה, כשמעבירים אותו דרך פילטר, הופך לסינוס. אבל הטרנזיסטורים כבר לא יודעים עליו, על הסינוס הזה. הם היו מתגים. רגע, וזה בהנחה שאתה בכניסה מכניסים? כן. לא, אתה יכול לקח סינוס, מרבע אותו ומכניס לדרגה הזאת. זה לא משנה, בשלב מסוים אתה צריך לרבע, כן? גם הם יכולים לרבע, כן? אבל אתה מרבע את הסינוס. מה עושים בשמה? מה עושים בספקים ממותגים? עושים מה שנקרא PWM. לוקחים את האות האנלוגי ומתרגמים אותו לפולסים שהרוחב שלהם משתנה. איך עושים את זה? תכף אני אראה לכם, ואז אפשר לעשות את זה בסדר. אגב, יש מה שנקרא גם קלאס E. קלאס E זה כמו קלאס D, אבל עם טרנזיסטור אחד. בסדר? לא משתמשים. מה? לא, קלאס E זה כמו קלאס D, רק עם טרנזיסטור אחד. זה נקרא סינגל אנדד. E של enough. מה? לא, אני אגיד לכם. לפעמים שני טרנזיסטורים עושים צרות לפעמים אחד לשני. אז לפעמים נוח לעבוד עם טרנזיסטור אחד, עזבו את זה. אגב, מה עושים בפועל? למשל בספקים ממותגים או במגבירי שמה, לוקחים את האות האנלוגי, ואם שאלת אותי איך מרבעים את זה, לוקחים את האות האנלוגי, מזינים אותו לצד אחד של קומפרטור, אתם יודעים מה זה קומפרטור? משווה, ובצד השני שמים איזשהו גל משולש כזה, מהיר מאוד. עכשיו, מה קורה? אם תארו לעצמכם, אולי יש לכם סרטוט של זה, הנה, תסתכלו מה קורה. הנה האות האנלוגי. אתם רואים? כאשר, מה יוצא במוצא הקומפרטור? הנה האות הגל המשולש. הקומפרטור עושה דבר כזה. כל פעם שהאות האנלוגי גבוה מהגל המשולש, הוא מוציא רמה גבוהה. כל פעם שהוא נמוך, מוציא רמה נמוכה. אז תשימו לב מה קורה. כשהאות הוא גבוה מאוד, יש לנו פולס רחב מאוד. כשהאות הוא קצת יותר נמוך, יש לנו פתאום ירידה, פולס הזה נהיה פתאום צר יותר. בסדר? וכאשר האות הוא מאוד מאוד נמוך, הפולס ממש נהיה צר. שימו לב. אתם מבינים? זאת אומרת, עוצמת האות מתורגמת לרוחב פולס. אתם איתי? בטוח? כן. שימו לב מה אתם מוציאים החוצה מהטרנזיסטורים. אתם מוציאים גל שהפולסים שלו משתנים. ככה גם זה בספק כוח במותג. הוא בעצם עושה מה שנקרא pulse width modulation. רוחב הפולס הוא מתכונתי, הוא פרופורציונלי לעוצמת האות. זה יוצא מהטרנזיסטורים. אפשר להוכיח, לא אראה את זה, שאם ניקח את זה ונעשה פיתוח מתמטי כבד מאוד, אפשר להוכיח שאם אני אשים low pass filter, low pass או band pass filter אחרי על האות הזה, אני אחזור לאות הזה. אז מה עושים במגברי שמה? עושים את הדבר הזה. מגברי שמה בעצם עושים שני דברים. בונים מגבר הספק שהוא קלאס D, עם שני טרנזיסטורים ממתגים, ולפניו שמים PWM מודולטור. לוקחים את האות, הנה המוזיקה, ומזינים אותה לקומפרטור, שבסופו של דבר מזינה לקלאס D, שאלתם אותי איך מרבעים את זה. מזינים לקלאס D, מזינים שתי רמות מתח. כלומר, מה שמעבירים לרמקולים, אוקיי, מה שיוצא מהמגבר הספק זה האות הזה. כל מה שנשאר עכשיו זה להפעיל פילטר לפני שמעבירים לרמקול. כשמפעילים את הפילטר, חוזרים לאות הזה. אבל הטרנזיסטורים עבדו בין שתי רמות מתח, הם לא בזבזו הספק. הבנתם? זה מי ששאל אותי איך מרבעים. זה נקרא קלאס S. קלאס S זה בעצם הקומבינציה של מגבר הספק קלאס D וקומפרטור. מגברי השמה בנצילות הגבוהה עובדים כך. הלוואי ויכולנו לעשות, אגב, הלוואי ויכולנו לעשות את זה בערף. איפה אנחנו נכשלים?
איפה אנחנו נכשלים? אנחנו נכשלים א' בטרנזיסטורים, שהם לא מספיקים למתג, ואנחנו נכשלים בגל המשולש. הגל המשולש, שזה רק שתבינו, התדר שלו הוא פי 10 מהתדר של X של T. זאת אומרת, אם אנחנו בשמה רוצים להעביר עד 20 קילו הרץ, הגל המשולש הזה הוא גל של 200 קילו הרץ. הוא פי 10. כשעוברים ל-RF זה קשה, זאת אומרת, עכשיו צריך, אם אתה רוצה לעבוד ב-14 מגה הרץ, אתה צריך פי 10, זה 140 מגה הרץ, לעשות גל משולש טוב, זה כבר יקר. חוץ מזה שהטרנזיסטורים אחר כך עושים לנו צרות. מאיפה לוקחים את הגל המשולש? מה הבעיה? מחולל. מחולל. זאת אומרת, זה עוד מוריד את היעילות והכללית שלו. לא, המחולל הזה הוא לא בהספק גבוה. זה איזשהו ג'וק קטן. פה אין לך, אתה לא מזריק הספק, הוא כלום. הוא דבר מאוד מאוד פשוט. המחולל זה דבר הכי קל לעשות אותו, בתדרים נמוכים. כשאתה עולה לתדרים גבוהים זה קל. אם אתה מעלה את היחס יותר מפי 10, פי 20, יותר טוב. יותר טוב. אני יכול להראות לכם למה, אבל אני אשתדל... אין קשר לחוק הדגימה? קשור, כן. קשור, אני אסביר. וזו התיאוריה שאני אמרתי לכם, אני פיתחתי איזשהו מאמר, הוא כתוב פה לפני כמה שנים, אני לא אראה את זה, אבל זה קשור לחוק הדגימה. הגל המשולש, אני אראה את זה, אבל ככה מי שיבין יבין. הגל הזה... לא בונה עלינו. לא, אני בונה עליכם. אני כבר עד עכשיו הבנתם, הגל הזה, אם נעביר אותו דרך ספקטרום אנלייזר, או דרך מה שנקרא תמרת פוריה, הספקטרום שלו נראה ככה. יש לנו את הספקטרום של האות שיושב כאן באמצע, ויש, לצורך העניין זה הקרייר, כן? ויש לו מין הרמוניות כאלה. מה הבעיה עם ההרמוניות האלה? שהן רחבות, הן פתאום חודרות לתוך הספקטרום של הגל שאנחנו רוצים. אז אתה צריך לשים פילטר. הבעיה שהן מאוד רחבות. כדי להרחיק אותם אתה צריך להגדיל את התדר של הגל המשולש. ככל שאתה מעלה את הגל המשולש, אלה יתרחקו. ואז אתה צריך להגיע לתדרים מאוד גבוהים. אז כלל אצבע עושים את זה פי 10. תעשה יותר טוב, ישפר לך יותר. אתם שמים לב, האות נמצא פה, שמים עליו פילטר. 200 קילו, אז מה פה 500, אנחנו פה בתדר רדיו. כן, כן, זה תדר רדיו, אבל מה הבעיה? כשאתה רוצה לעשות את זה בתדר רדיו, אתה צריך לעבוד מהר, ואז זה כבר, אמרתי, הטרנזיסטורים לפעולים. אז דיברנו על קלאס D, בואו נראה, אין לי מה להגיד יותר. זה אני לא אראה. חבל על זה. טוב, אני מציע שנעצור פה. בסדר, זה היה טוב. אנחנו נתנו, אני מציע שנעצור פה כי עכשיו זה יותר פחות תיאורטי. זאת אומרת, עכשיו אנחנו נעשה את זה קצת יותר אלקטרוני, אבל נעשה את זה בפעם הבאה. ובפעם הבאה אני אדבר איתכם על 3 סוגים של מימושים של מגברי הספק. מגברי הספק שמבוססים על שפופרות. היום אגב, מגברי הספק של שפופרות הם רק מגבירים להספקים גבוהים. היום כבר בהספקים הנמוכים לא צריך שפופרות. והם בדרך כלל טריודות, והם בדרך כלל בקונפיגורציה שנקראת grounded grid, אני אסביר את כל זה. וזה המגבירים ההספקים הגבוהים, בסדר? זה אני אדבר על המגבירים הליניאריים של ההספקים הגבוהים, שפופרות זה רק להספקים גבוהים. אני אדבר איתכם על מגבירים טרנזיסטורים שהם מבוססים על NPN, שזה נקרא טרנזיסטורים ביפולריים, שהם, מרבית המערכות היו עד עכשיו המגבירים האלה, בדרך כלל בתצורה של פוש-פול, בתצורה של דחסף. והיום מגבירים הולכים ועוברים לטכנולוגיה אחרת שנקראת FET, טרנזיסטורים אחרים, שנקראים FET, Field Emission Transistor, שהטכנולוגיית הייצור שלו היא פשוט יותר פשוטה. טכנולוגיית הייצור של FET היא יותר פשוטה מטכנולוגיית הייצור של טרנזיסטורים ביפולריים. הביפולריים לאט לאט נעלמים. עד כדי כך שיש מקמשים שבמקור תכננו את מגבירי ההספק של למשל אייקום 718. מי שקנה 718 לפני כמה שנים, נגיד לפני 5 שנים, הדרגה הסופית הייתה טרנזיסטורית שמבוססת על טרנזיסטורים ביפולריים. 2879. עכשיו, היום החליפו את הדרגה הסופית והעבירו אותה לטרנזיסטורים של פטים.
המגמה היא לעבור לטרנזיסטורים של פט, שהם טכנולוגיה יותר פשוטה לייצור, אבל זה נדבר... היה לפני 30 שנה. לא, אבל פט להספק. פט להספק. אז... תשמע, פט להספק קיים לדעתי 10 שנים. אולי יותר. הביפולרי, מישהו עבר ביפולרי, אבל כן, מתי עברנו למקמ"שים ביפולריים? זה כבר אני לא זוכר. מתי עברנו למקמ"שים טרנזיסטוריים? בשנות ה-80 או שנות ה-60? ב-70 כבר היה לך מקמ"ש... לא, לא דרגה סופית, לא ההיבריד. לא, מתי עברת, קנית מקמ"ש שהוא כולו טרנזיסטור. עלה אותו אפות בטח. מה? כן? היה לגמרי טרנזיסטורי? כמה הוא עלה? שנות ה-80. שנות ה-80 או שנות ה-70? שנות ה-70 אני... 80. סוף שנות ה-70. אבל VHF בכלל כבר היה לפני כן. VHF עולה בספק יותר נמוך. אז שימו לב, בשנות טרנזיסטורים הומצאו אגב בשנת 48, זה לא שזה... אבל... כשאני הייתי בבית הספר בשנת 49, המורה שחזר לארצי אמר, המציאו משהו חדש, קוראים לו טרנזיסטור. אוקיי. וזה נקרא הסיפור הטרנזיסטור. זה עם הסיכת ביטחון, עם הסיכת שלך. אגב, הפט היה שולחנות התכנון, הבינו אותו עוד לפני שהוציא את הביפולרי, רק לא הצליחו לייצר אותו. כן. אז עכשיו זה התהפך, אתה יודע, היום לייצר פט הוא הרבה יותר פשוט לייצר ביפולרי. יש לך בבים הפרעה ביפולרית. אז אני ככה אתן לכם את ההיסטוריה, זאת אומרת שנות ה-70 היה, שנות ה-60 עד שנות ה-60 היו רק שופרות. שנות ה-70 היו מה שנקרא הייבריד, הדרגות ההספקים נמוכים היו טרנזיסטורים ואז עברו לשופרות. אגב הטרנזיסטורים לא, כן הטרנזיסטורים היו חלקם פט, חלקם ביפולריים, אבל הדרגות הסופיות שופרות. בשנות ה... אני קיבלתי את המכשיר שלי, את 930, שהיה די חדיש בשוק, שהיפנים ששלחו אותו לארץ, וקנווד שלחו אותו לארץ לפני שהפיצו אותו בארצות הברית. לפני שהפיצו אותו בארצות הברית, וזה היה ב-78, 77, משהו בסביבות 78. הבנתי. אז זהו, אז סוף שנות ה-80 מתחילים להופיע מקמ"שים עם הטרנזיסטורים, עדיין הטרנזיסטורים מאוד יקרים, אז אנחנו מעדיפים את ההייבריד. הטרנזיסטורים היו ביפולריים, שנות ה-90 אני חושב שעדיין ביפולריים, אנחנו ב10 שנים האחרונות עוברים מהפכה. הפטים היו קיימים וזה, אבל אנחנו לאט לאט הדרגות הסופיות הופכות להיות יותר ויותר פט, היום כבר לא מתכננים מגברי הספק עם טרנזיסטורים ביפולריים, זה לא כדאי, את הביפולריים יש להם כל מיני בעיות, נדבר על זה. אבל פט היום יש פטים שמחזיקים עשרות אמפר. כן, כן. עשרות, ואפילו גם מאות אמפר. יש, תראה, פטים יכולים להחזיק המון, השאלה באיזה מוד אתה מפעיל אותם. אם אתה מפעיל אותם במוד ליניארי, הם לא יחזיקו בגלל ההספק שהם מפזרים ובגלל פריצות, אני אדבר על זה. אם אתה מפעיל אותם במוד של מיתוג, אין בעיה. אין בעיה. כל הבעיה... מה? גם לא עובדים עם 13.8 וולט. מי, הפטים? נכון, אני אדבר על זה. אגב, זה יתרון קצת לעלות במתח. זה קצת יתרון לעלות במתח. לא, יש גם פטים 13.8 וולט, אבל יש יתרון לעלות במתח כי אתה יכול לעלות בהספק. יש 100 ואט זה, אני אראה לך. תתפלא. אני אגיד לך באיזה מכשיר... רגע, חבר'ה, עוד שבועיים זה ההמשך. עוד שבועיים ההמשך של ההרצאה של יוסי. שלח לנו במייל. זה לא, אתה תזכור, לא? כן, כן. אני לא, הזיכרון שלי לא מחזיק שבוע. מה, זה פטו? בשבוע הבא, הרצאה של ריץ' על מפלטי SDR, דונגלים, כל הדברים. פה? זה פה?